טוב, שלום לכולם. קוראים לי שרון ניר. בשנת 2006, בנובמבר, אחרי המלחמה הגדולה, יצא לי להשתתף בהנהגה מטעם שביתת הארעים, הראשונה בעצם שהייתה בהיסטוריית שדה התעופה. ואני חושב, בסדר גודל כזה, כמו שאנחנו בדקנו, זאת הייתה שביתת הארעים היחידה בעצם בסדר גודל שגרמה לכזה נזק וכזאת תעודה, לדעתנו. סיפור המעשה, רשות שדות התעופה מעסיקה מאז סוף שנות ה-70, 78, לפני זה הייתה מנהלת. שדה התעופה היה מנהלת נמל תעופה בן גוריון. תמיד הייתה עילה של שדה התעופה במקום שהגרוזינים עובדים, ככה היו מתבטאים. רשות שדות התעופה קמה בסוף שנות ה-70 והייתה מקום עבודה, ככה מתגלגל. אנחנו, יצא לי להכיר את עמי במסגרת העבודה שלנו בביטחון. אנחנו התחלנו לעבוד בביטחון, אני וגם עמי, וכמו כולם, הרבה סטודנטים שמחפשים מקום עבודה, מקום עבודה טוב. איפשהו באמצע שנות ה-90, בהתחלה שנות ה-90 עד שנות ה-2000, המקום היה מקום עבודה מעל הממוצע מבחינת עבודה ארעית. זאת אומרת, לא היו עוד הרבה מקומות בארץ לדעתי, לעניות דעתי, שהתנאים היו באמת טובים למי שסטודנט, למי שרק מקים משפחה, למי שרוצה לתכנן עוד דברים. וכך אנחנו הגענו לשדה התעופה. שדה התעופה מכיל בתוכו שכבה סוציו-אקונומית מאוד מאוד רחבה, מהפריפריה לוד רמלה, במקומות קשים, עד מקומות כמו תל אביב והמרכז, ואני גר במודיעין למשל, אפילו אנשים מירושלים באים לעבוד בו. עכשיו, בתור עובד צעיר ברשות שדות התעופה, לא חשבתי על המהות, מה זאת העבודה שם, והתגלגלנו. עד שלמדנו את המטריה ולהבין את הכוחות הפועלים בתוך נתב"ג. ככל שעוברות השנים ואתה יותר מתקבע בעבודה, אז אתה חוקר יותר ואתה בודק יותר, ונוכחנו לדעת ש... שדה התעופה בן גוריון, רשות שדות התעופה, מנוהל בהיררכיה של מעמדות, מעמדות מאוד ברורים, מאוד מאוד ברורים, אם זה המיליה של הוועד, ולא משנה אם זה בני משפחה או לא, אני אגע בזה אחר כך, יש הרבה מקומות בארץ שבני משפחה עובדים, אני לא רואה בזה פסול, כל עוד זה לא פוגע באחרים. ובשלב מסוים, חוזה כזה או אחר, אם אתה עבדת בביטחון למשל, לא אחר כך אני אגע בזה בסבלים, הוא היה באמת חוזה ארעי שיכל לתת לך איזשהו גב להרבה מאוד שנים, ובסופו של דבר הסתיים בחוזה ואתה הלכת לדרכך. מה שקרה בסוף שנות ה-90, תחילת שנות ה-2000, ואני אקפוץ גם מעל האינתיפאדה, אני עברתי לחטיבת התפעול, שזה המקום בעצם שאם אמרת לעצמך, אני רוצה להישאר בשדה התעופה, מה אני עושה? איך אני נשאר בשדה התעופה? להיות עובד מתישהו קבוע או עובד עם איזה מעמד אחר ויותר טוב. אז אתה צריך לעשות כמה צעדים מאוד ברורים, if you can beat them, join them, אז תחפש איפה מוקד הכוח בשדה. מוקד הכוח בשדה הוא הידיים העובדות, הוא מי שיכול לעצור את השדה בעצם. זאת חטיבת התפעול, הסבלים, כן? מי שרוצה להיות פוליטיקלי קורקט, אומר נטלים, כן? שעובדים באלעל וקוראים לצוות, אומרים תביאו את הנטלים, כי לומדים בקורסים של אלעל לא לקרוא לנטלים סבלים, כי אולי זה יעליב אותם. טוב, זה מין צביעות כזאת, כי אני עכשיו עובד באלעל, אז אני עובד עם אותם חבר'ה שעבדתי, כן? זה די הזוי. עכשיו, העובדים בחטיבת התפעול, עד לפני כמה שנים, שזה מוקד הכוח, התפעול מורכב מהסבלים שעובדים על המטוס, עוד מעט ניגע קצת בעבודה, ועובדי המיון שממיינים את המזוודות שמגיעות למטוסים, או ממיינים את הכבודה שנפרקת מהמטוסים ומתקבלות אצל הנוסעים בקבלת הבאים. המיון, כן. שתי העבודות הן עבודות פיזיות. המיון, מדובר במיון, זה לא מיון ביצים, זה עובדים מול תאים ו... עובדים מול תאי ענק כאלה שהסרט הנע בטרמינל 3 לפחות, לסבל לכם את האוזן ככה במאמר מוסגר, ככה תבינו מה קורה בטרמינל 3 היום שאתם טסים פה לצ'ארטר, שם לחול. אז המרחק בין הצ'קין שאתם באים וצועקים על הדיילת למה אין לי מקום לרגליים,
עד שהמזרדה מגיעה לתא שהיא נופלת במיון, זה בין 12 ל-17 דקות, משום שהסרט הוא 3 קילומטר. לכן מבקשים לבוא מוקדם, לא רק בגלל הבדיקות הביטחוניות, זאת המטלה יפה, הבדיקות הביטחוניות. גם בברזיל, אבא שלי גם שם עושים בדיקות יותר רציניות, כן? יש גם תאי חוקנים בברזיל. זה לא, זה המטלה. העבודה מתנהלת באופן מאוד פיזי, שמרימים במשמרת בממוצע 20 טון. סבלים בנתב"ג מרימים במשמרת של 8-9 שעות 20 טון. לא משנה באיזה תצורה. סבלים עובדים במטוס על הברכיים עם ברכיות בטופולב, שלך יהיה מאוד קשה לעבוד שם. וצריכים להרים את המזרדות ולסדר אותם בטרפזים כאלה יפים בפירמידות, כי אם לא, הנציג חברה יצעק עליך, תשמע, לא ייכנס לי הכל, אז תסדר יפה, אתה גם צריך להיות עם סימטריה ועם עם קשר מוח עין טוב, כי אולי יצעקו עליך, כי יש גם קרגו להעמיס, ובאל על זה בכלל סיפור. אז עבדו כולם, והיה לכולם טוב, עד שזה הגיע למצב שלפני המעבר לטרמינל 3, הייתה איזושהי אופוריה שהוועד דאג יחד עם ההנהלה, עם מר גבי אופיר, לא כי הוא מר מבחינת כבוד, הוא טיפוס מר, הוא לא נעים. עכשיו, כשהוא הגיע בסופו של דבר, איפשהו בשלהי 2004, בקיץ, לחטיבת הטיפול, לסבלים, וכולם התרגשו לפני המעבר לטרמינל 3, הוא חיבק את יושב ראש הוועד, וזה דבר נדיר, כשאתה רואה את מנכ״ל רשות שדות התעופה, או בכלל, בכל מקום, מחבק את יושב ראש הוועד, אתה צריך להתחיל לחשוד. אבל אנשים מגיעים ממקום שתבינו, עובדים עונתיים בנתב"ג במחלקת בחטיבת התפעול, הם עובדים שמאמינים כבר בתודעה שלהם שהם עבדים נרצעים, הם כבר מאמינים, הם מחיים את זה. למה הכוונה? העובדים העונתיים יכולים להגיע לעונה מסוימת שהם רווקים, איפשהו בשנות ה-20 שלהם, ולסיים עונה של חורף, סתיו, קיץ, אביב, איפשהו בגיל 45. יש עונה כזאת. אומרים שיש עונות כאלה, כן, זה עונתי, אתה עובד, פתאום 10 שנים אתה עובד עונתי. איך יכול להיות? קורה. אז כשחיבק מנכ״ל רשות שדות התעופה את יושב ראש הוועד, ועמד מול כל העובדים, ואמר להם, רבותיי, הפרומיס לנד הגיע, גן עדן הגיע, עוברים את טרמינל 3, יהיו פה קביעויות, יהיו פה תנאים, כל מי שעבד כל כך הרבה שנים, רבותיי, הגענו לסוף הדרך ותחילת דרך חדשה. עד כדי כך שהוא עז להגיד, אדם שהיה אלוף בצבא, יחד עם יושב ראש הוועד, אלוף, מסוג מסוים הוא אלוף, קחו הלוואות בבנק יהב. עכשיו, רבותיי, זה דברים שתחשבו, מבחינת האחריות, יש אנשים שהתחתנו, יש אנשים שנולדו להם ילדים, קחו הלוואות, תתחייבו, הולך להיות פה גן עדן. כן מלחמות, לא מלחמות, פה יהיה טוב. ומאמר מוסגר או לא, בנתב"ג, גם עם המלחמות, כמות הנוסעים כל הזמן בעלייה. כן, סטטיסטיקה, בודקים את זה, גם אחרי מלחמת 2006 בלבנון, גם אחרי אנשים שאצלנו מהמחלקה הלכו לבינג' בל, ובמזל חזרו חיים, כמעט קיבלו התקף לב, קיבלו מכתב פיטורים. עדיין העבודה עלתה. עכשיו, בגלל האופוריה שנוצרה בנתב"ג, אנשים שעובדים הרבה מאוד שנים, לי יצא לעבוד שתי תקופות. אותי לא פיט... יש אנשים שבעונה יכלו לפטר אותם, עונה של עבודה של 10 שנים יכלו לפטר אותם, 9 פעמים. איך אפשר לחלק את זה? יש כאלה שב10 שנים פיתרו אותם 12 פעם. אפשר, כל 7 חודשים, כל חצי שנה, בשנה לפטר פעמיים ולהחזיר. והיו עושים טריק מאוד יפה בנתב"ג, טריק 3 החודשים של יחסי עובד מעביד. כדי לשמור קומבינות לכל מיני מקורבים, אם זה משפחה או לא, בזמנים שנתנו קביעויות בנתב"ג, אז היום מפטרים את האנשים כדי להגיד, אתם רואים, גם הם מפוטרים, מסכנים, משפחה. ובמסגרת 3 החודשים תמיד היו מוצאים איכשהו להכניס אותם. וככה במסגרת השנים האחרונות זה היה בנתב"ג. ובשנים האחרונות באמת, ב-2006, זה הגיע לידי בועה, שאחרי הדוח מבקר המדינה, אם אתם זוכרים, שקטל את ההנהגה השבטית, אמרו לה ההנהגה השבטית, כי אני מתייחס לוועד הכללי, כן? לא ההנהגה הכללית בשדה, וגם כתבה כזאת יכלה לצאת רק בגלל שמישהו, שימו לב ליחסי הכוחות, מוועד הטכנאים והאקדמיים, הדליף ברמות של מי מהמשפחה של אדון פנחס ידגן מוסף בולים. עד כדי כך זה פורסם בעיתונות. למי קוראים כך, למי קוראים אחרת, ומי מהמשפחה של יושב ראש הוועד גם שינו את השם כדי שהוא יהיה בנתב"ג. אבל לטעתי... יפה. עכשיו, אני בכוונה מספר...
אני מספר בכוונה את העניין הזה של דוח מבקר המדינה, כי אחרי הכל, מתוך 1,200-1,300 קבועים ברשות שדות התעופה, וכמעט, אני חושב, 5,000 עובדים או 4,000 עובדים, בסך הכל, בכל נתב"ג, הם לא מאיימים על אף אחד, לטעמנו. ואיך רואים את זה? כי רוב העובדים הרעים, בין 600-700 במספר, הם לא בני משפחה. עכשיו, הבועה הגיעה למצב כזה, שאנחנו הבנו, בזמן שאני עבדתי ועמי והחברים, ולי יצא כבר אז להגיע לכמעט 5 שנות עבודה ברצף, הוותיקים ביותר שהיו איתנו עבדו כמעט 7 שנים ברצף, והבנו שאותו חיבוק דוב שנתן המנכ״ל היושב ראש, כנראה עומד להתפוצץ בפנים כאיזשהו אנטי קרייסט, עכשיו הולך לרדת כנראה איזשהו מבול. וזה מה שהיה. הייתה מלחמה ב-2006, ואחרי המלחמה התחילו לחוש את התחושות בנתב"ג, כל חורף יש ירידה בעבודה באופן מסורתי. במרכאות, למה אני אומר במרכאות? כי באמת ב-4-5 שנים האחרונות, גם כשיש חורף, כמות הצ'רטרים למקומות השלג והסקי היא בעלייה, ובאמת העבודה עולה ב-13-15% ב-4-5 שנים האחרונות, כולל המלחמה. אבל באופן יש נורמה בשדה שבחורף העבודה יורדת. ומה היו עושים בשנים קשות, ובאמת באינתיפאדה של 2000, שבאמת הייתה שנה לכל המדינה מטורפת, הורידו אנשים, גם אם פיתרו בכמות סבירה מטעמים של התנהגות, מקצועיות וכולי, אבל היו מורידים חלקיות משרה. זה לא נתב"ג המציאו את זה, יש את זה גם במגזר הפרטי. חברת קוקה קולה למשל עושה את זה, בחורף מוכרים פחות שתייה קלה, מה לעשות? לא מפרטים שם כל שני וחמישי ומשתמשים בטריק הדלת המסתובבת, אלא מורידים חלקיות משרה וחוזרים לעבודה לקראת פסח. אז אנשים יכולים לעבוד נורמלי, אנשים יכולים להמשיך להיות חלק מהמעגל העבודה של אותה חברה. וכשאנחנו הבנו שעומדת להיות זה, הייתה תחושה שהייתה יותר מאינטואיציה, שפה עומד לקרות משהו רע מאוד בקרב הרעים, ואנחנו גם הבנו את זה שאיפשהו רוצים לחסל את המעמד הזה של החבר'ה הוותיקים, מ-3 שנים צפונה, ולפטר אותו כמעט באופן גורף, ולוועד גם היה נוח שבעקבות הדוח, אז הם יכולים גם להוציא בני משפחה ומקורבים בטענה שתגיד להם, רבותיי, אנחנו, ידינו כבולות, גם כדי לדאוג לכם, אז זה יתאים. אנחנו נוציא גם אתכם, אנחנו נוציא גם את שאר העובדים, גם אם הם טובים או לא. והוועד עשה ניסיון, לפחות לדעתי, אני חושב שזה ניסיון לקנות את העובדים, עשה אספת הסברה מאוד גדולה, הביא לנו בחדר האוכל שני נציגי הסתדרות, נציג המחוז, ועשו הילולה גדולה. חבר'ה, לא משנה מה יהיה פה, במידה ובאמת ירדו מכתבים, ודובר על סדר גודל של 180 איש, שבעצם זאת הליבה של כל העובדים הכי חזקים, מקצועיים וטובים. כי החבר'ה שעובדים פחות מכך, עובדים בערך, בוא נגיד, בין יום, חודש, חודשיים, עד שנתיים. עכשיו, לצבור ניסיון בנהיגה מול ג'מבו, עם כל מיני ציוד נגרר מאחורה של עשרות טונות, זה דבר לא פשוט. ולכן כשהם רוצים להשביח נהגים מהר או להכשיר אותם, טיק טק, תאונות קורות, ואתם שומעים את זה בעיתונות, זה שדה תעופה, זה לא משהו בחלל, זה לא נאסה. מישהו נכנס בכנף, שומעים את זה בעיתון. מישהו נכנס בקבעית או הפוך, שומעים. מטוס כמעט התנגש במחולת פרחים שנסע לאמסטרדם, שומעים. זה דברים שקורים כל הזמן. עכשיו, אז הייתה אספה גדולה מאוד, שהכינה בעצם את העובדים, אני חושב שזה היה ניסיון שמכין את העובדים לזה שעומד להיות מהלך מאוד חריף. אנחנו קיבלנו גם עידוד, סמי עידוד מהוועד, שההסתדרות מאחורינו, ובמידה ויהיה מצב כזה, אנחנו נצא למאבק בתור עובדים הרעים, כשהוועד מאחורינו, והוועד אמר, אנחנו מודיעים, וגם ההסתדרות אמרה שלא יהיה פה סכסוך עבודה, ואל תצפו לזה סכסוך עבודה הרגיל שאתם מכירים במשק של 15 יום לפני שאנחנו צריכים להודיע והדברים החוקיים הרגילים. וכבר אז אני זוכר שם היא אמרה, פה הולך להיות משהו חשוד, מתנהל פה איזה דיון סתרים ואיזושהי קומבינה נרקמת מאחורי הגב של הרעים. עכשיו, ההנהלה בנתב"ג וגם הוועד,
כל השנים איפשהו זה מושרש, שמי שעובד באגף התפעול הוא במקרה הטוב הוא מעמד סוציו-אקונומי נמוך, שאם הוא יודע כל כך טוב זה בסדר, במקרה הגרוע זה הוא די קוף. ככה הייתה התחושה, שמי כבר עובד שם? אנחנו נמרח אותם, הם הרעים, הם לא סוגלים לעשות שום דבר, הם מחכים כמו כלבים מעולפים, שאולי תהיה להם האופציה להיכנס פעם לקביעות. לכן הם לא עושים מאומה והם לא משתגעים. ואז אולי אנחנו נמרח אותם ככה, וה-180 מכתבים של עובדים שיפוטרו, אולי זה יעבור חלק. אנחנו התארגנו באופן יחסית גלוי, זאת אומרת, הוועד ידע שמתארגנים, באופן ספונטני, ההתארגנות הייתה ספונטנית, כי קראו לאנשים להגיע, ובאספה אמרו, מה יקרה אם, לא חולקו תפקידים, אלא תוך כדי, זו הייתה הנהגה מטעם, לא היו בחירות דמוקרטיות לחבר'ה שהיו הנהגה מטעם, שאני נמנה ביניהם, ועמי ועוד 8 אנשים. עמי לא רצה להיות, אבל בעל כורחו, בוא נגיד, אף אחד לא ביקש מאיתנו להיות. זאת אומרת, אנחנו לא ביקשנו, זה נוצר ככה, הוואקום וההתפוצצות שקרתה הובילה לזה שאנשים שיודעים להתבטא, או אנשים שיש להם יכולות מסוימות, עמדו בקו האש בסופו של דבר, שקו האש זה הנהלה, סלש תקשורת, סלש נושאים, וכל מה שאתם רוצים. וביום שירדו המכתבים, זה היום רביעי, אני לא אשכח את זה, אני חזרתי מאלת, כולם נקראו, כל העובדים נקראו, להגיע בשעה 6 בערב לשדה התעופה, ובאמת, אנשים כל כך היו חרדים, והרגישו שכבר אין להם מה להפסיד, ובסדר גודל של אנשים 27 ומעלה, ממוצע הגילאים של 30, אנשים שכבר יש להם משפחות, שהם פחות או יותר מתחילים להתבסס, הרגישו שיש להם מה להפסיד, והחליטו ללכת עד הסוף. עכשיו, התחושה של הלכת עד הסוף זלגה על ההנהלה, למרות שכולם זלזלו בה. הוועד זלזל בה, ההנהלה זלזלה בה. אמרו, מה יכולים החבר'ה האלה לעשות? המספר של החבר'ה האלה הוא גדול. המספר הוא בין 600 ל-700 איש, שזה כולל, דרך אגב, את חטיבת הניטול, הסבלים שעל המטוסים, המיון כבודה, הבנות של הניקיון מטוסים, הבנות של דלפקי מודיעין בשדה התעופה בן גוריון שאתם באים, שלום, לאן אני מגיע, איך אני מגיע, יש שם בנות שיושבות ועובדות 7 שנים בפיתורין, חוזרים ונשנים בלי סוף, אין סוף, ורואים את הגברת שיושבת לידם, אחרי 2 שנים מקבלת איזושהי קביעות ולא יודעים אפילו למה, למי היא קשורה, מי סידר לה, איך זה עובד, מה קורה פה. ויצוין שיש אחוזים מאוד גדולים בשנים האחרונות, של אקדמאים בקרב כל העובדים בשדה התעופה, לא רק בביטחון, שתמיד אמרו, הביטחון זה, האוריינטציה שלהם היא אקדמית, הם סטודנטים, גם מהמיון יצא מנתח מוח, ודוקטור לא אחד, ואנשים שלומדים הרבה דברים, והם עובדים בנדבג, כי המקום הוא נוח, המקום שלם טוב, יש בו תנאים טובים, והמאבק שלנו, אני מגיע לסיפור המסגרת, היה על, תנו לנו להמשיך לעבוד, אנחנו לא רוצים תנאים, אנחנו לא רוצים משכורת, הכל בסדר, תפסיקו לפטר אותנו כל הזמן בלי הרף, ולהשתמש בדלת המסתובבת שתביאו אנשים חדשים במקומנו, כי המטלה זה לפטר, לא כי אתם מאוד ותיקים, כי יש צמצומים, החורף מגיע, אבל כשמפטרים אותך כבר קולטים בכוח אדם, והיום זה די ברור, טרמינל 3, רחוק מטרמינל 1, 3 קילומטר, כל כוח האדם ומשאבי האנוש יושבים בטרמינל 1, הם מקבלים שם אנשים לקליטה, ובטרמינל 3 אנשים מקבלים מכתבים ללכת הביתה. אז מה שקרה, כל אחד מאיתנו כשהגיע לשדה, התארגנו, ההתארגנות הייתה ספונטנית, עוד לא ידענו בדיוק מה אנחנו עושים, הוועד דיבר על זה שהוא יביא את המשרד יחסי ציבור של הוועד הכללי, והוא יעזור לנו ותבוא מישהי, בינתיים כל אחד לקח כלי, זה היה מאוד ספונטני. במחלקת הניטול כל אחד לקח כלי עבודה, טרקטור או מסוע, ניסה מסוע שאיזה סרט נע כזה על גלגלים שאתה עובד איתו ממטוס למטוס, שהוא עולה ויורד, כל אחד חתם על כלי, אסף ציוד, מכולות טיסה כאלה, קונטיינרים שאתם רואים שמובילים בהם מזוודות, עברנו למיון, זה המקום שבו יש כניסה מאוד ענקית, ירידה על המסועים של כבודה נכנסת, כשאתם מגיעים מחוץ לארץ ויוצאים בקבלת הבאים, אתם מקבלים את הכבודה שלכם,
הכבודה בקבלת הבאים מתקבלת בדיוק מתחת, כן? אין מתחת ביבים, יש מתחת מאורות, מאורות גדולות, מאורות של מזוודות, ותאים כאלה שאתם מקבלים את המזוודות דרך מסועים שעולים, ואתם רואים אותם אצלכם בקבלת הבאים. ואז אתם יוצאים החוצה מהמכס. ואת המקום הזה אנחנו, סליחה, או לא, או באדום, או שיש לך, שולחים אותך למקום אחר. אנחנו פשוט חסמנו את זה פיזית, בלי לחשוב יותר מדי מה יקרה. בוא נתבצר, בוא נראה מה יקרה. מה יעשו, יבואו יסם, לא יביאו יסם. החלטנו להשתגע. אבל הדבר הטוב שהיה זה שהשתגעו 600 איש. לא השתגעו 4 אנשים או 5 אנשים. לכן כבר אז אני חושב שהוועד הבין שמשהו פה עומד לצאת מכלל שליטה, לפחות ממה שהוא תכנן. הוא תכנן להשתמש בנו באיזושהי מיני שביטונת כזאת, בוא נביא את הסתדרות, נעשה פה קצת דאווינים על כולם. בשיעור ראה ש-600 איש פתאום הופכים להיות רובוטים, ותמיד צחקו, מה זה, החבר'ה האלה מלוד, לוד. או רמלה יתחילו להיות מאוגדים פה, מאוחדים, הרי בדרך כלל, באוכלוסיות כאלה, הרי זה היה זלזול, אוכלוסיות כאלה, ככה עם היד. כל אחד מושך לכיוון אחר, הם התנהגו כמו הפניציה, או באיזה מתפרה בדימונה, ומי יסתכל עליהם? חשוב, כן. בוודאי זה חשוב. אם לא יפיעו לי מהקהל, סתם. עכשיו, מה קורה? כשידענו שהמכתבים הולכים, עומדים לרדת, 180 במספר, ידענו שזה 180 ותיקים. ותיקים, 3 שנים ומעלה. אנחנו העברנו לחברים שעבדו חודש, והיו כאלה, הרבה מבני העדה האתיופית, הרבה חבר'ה צעירים שהגיעו עכשיו מאיזה טיול במזרח. סוד הזה בסדר. הם מוליד קטמים דרך אגב. היא לא תעבור את המבחן אחר כך, לא? בקיצור, הסולידריות הייתה שאנחנו עברנו לחברים הצעירים, ולמה אני אומר בני העדה האתיופית? כי באמת יש חתך סוציו-אקונומי מאוד רחב בשדה התעופה, וכמו בכל מקום שיש הרבה עדות, מינים, צבעים ודברים יפים, אז אתם יודעים, בני העדה האתיופית זה עם החבר'ה של עצמם, החבר'ה מילוד מאותו בית ספר, החבר'ה עם עצמם. אבל באותו הרגע, שאנחנו החלטנו להקים בריקדות מלאכותיות, אנחנו העברנו לחברים הצעירים שבבשרנו אף אחד פה לא יהיה משוחד, ואם נמצא מישהו שהוא משוחד פתאום שעבד יגיד לו, אז אנחנו נקיא אותו מקרבנו, והדרישות שלנו יהיו דרישות לא רק אנא תשאיר אותנו בעבודה, אנחנו רצינו לעשות או לנסות להשיג דברים מרחיקי לכת. אנחנו פה נפתח את החוזים ואת ההסכמים העתיקים מהמאה ה-20, סוף שנות ה-70. אנחנו נבקש שאנשים שהתחילו לפני חודש, כי אותם אנשים שהתחילו לעבוד, והם היו חודש בעבודה, חודשיים, החוזה שהם היו חתומים היה שונה ממה שעמי היה חתום, ועמי היה חתום על משהו שונה ממה שאני הייתי חתום, כי אני יותר ותיק. כן? ככל שאתה חדש יותר, החוזה שלך הוא איזושהי המצאה יותר הזויה מבחינת זכויות העובד. חוזה לברח. לך ברח, אין ספק. מי שרואה את החוזה באמת צריך לברוח. עמי חתם על חוזה, אם אני לא טועה, שהוא מחתים אותו על 8 חודשים, כדי שאפילו לא תהיה 2. אנשים אחריו הגיעו, חתמו על חוזה של 7 חודשים, כן? יש משהו הזוי, אתה תעבוד 7 חודשים. זה לא יומן, זאת אומרת, עדיף לעבוד כבר במקדונלד. אבל אנשים הגיעו כי איפשהו נדבג, נוח, המשכורת יפה. בשביל 20 טון שאתה מרים ובחודש עבודה של 220 שעות שהוא מעל המשרה המלאה במשק הוא שכר יפה. אז החבר'ה הצעירים נתנו את הגב למאבק הזה. כי אני חושב שבשלב הראשון, בשעה או השעתיים הראשונות, אם החבר'ה הצעירים לא היו נותנים גב, לא היה לזה סיכוי. מדוע? משום שהם היו הרוב. החבר'ה שרצו לפטר מהוותיקים היו אולי כוח מנהיגותי, יותר מקצוען בעבודה במשך השנים, אבל מספרים רבותיי, כמו שגנדי פשוט אמר, בוא נעלה ברגל, נלך ברגל ככה, לא צריך צבא, נלך מיליונים, בטח יקרה משהו. אז המספרים מדברים בעד עצמם, היו יותר הרעים חדשים, שבאופן אישי לא היה להם שום אינטרס לעזור לוותיקים, למה? אתם תלחמו בשביל הקביעות שלכם? ומה איתנו? ודאגנו להגיד להם, אף אחד לא הולך לדרוש פה קביעות, הולכים לפתוח, ואנחנו רוצים לדרוש שינוי מהותי,
בהעסקת עובדים בנתב"ג. ולא דיברנו בהתחלה על קביעות, כי כשהיו שומעים קביעות, היו מתחילים לפתח צמרמורות ופריחות. החדשים אומרים, עד שאני אגיע לאיזה מעמד שאני אקבל קביעות, אתם בטח תהיו קבועים ותפנו לנו גב. זה סדר הגודל שזה היה. אחרי שהוקמו בריקדות, אני חוזר, היה מהלך כזה מהיר של הנהלת השדה, כן? אני מבדיל בין הנהלת השדה להנהלת רשות שדות התעופה. השדה זה שדה התעופה בן גוריון, יש לו מנהל, קוראים לו זאב שריג לצורך העניין, ולא סודי, מפורסם בגוגל ובעוקץ בטוח. ולרשות שדות התעופה, שהיא אחראית על כל שדות התעופה האווירים ומעברי הגבול, יש משרד ראשי שיושב ליד אלעל, אם אתם זוכרים מטרמינל 2 שכבר הרסו אותו, שהיו נוסעים לאלעל, יש משרד יפה כזה, כתוב משרד ראשי, ושם יושבת הנהלת הרשות. אז אלה שתי הנהלות, הנהלת השדה והנהלת האם הגדולה. ואנחנו עלינו למעלה, יש שולחן כזה סגלגל, אובלי, כן? לא צבע סגול. לא יודע, אולי לא. אז, וזה התנהל איפשהו במיני צעקות ודיבורים, מנהל השדה היה שם, מנהל חטיבת התפעול, כל ה-who's in who's, וכבר אתה ראית פרצופים שאתה שואל את עצמך, מאיפה הם הגיעו? היחצן שהגיע, אם לא טועה הבחור הצעיל כבר, שהיה שם מאחורי הקלעים, הם כבר הספיקו להביא יחסי ציבור, והדברים נעשו לא בארגון. מנהל השדה אמר, כל אחד פה צועק, אני לא יכול להבין מה אתם רוצים, מה אתם רוצים, רבותיי? ואנחנו רצינו דבר כזה, קודם כל תבטלו פה את כל המכתבים שעומדים לרדת, כי אנחנו יודעים שהם עומדים לרדת, כי כבר הם, חלקם ירדו. ודרך אגב, הם רצו לעשות את זה באופן חוצפני ולא חוקי, בלי שימועים. הנה המכתבים. אם תרצו שימועים, זה אני אומר לכם בדיעבד, אם תרצו שימועים, אז טוב, נעשה לכם. אבל החלטה כבר ירדה לשטח. ומנהל השדה שאל, הוא איש נעים, זאת אומרת, שמסתכלים עליו בפעם הראשונה, הראשון הראשוני זה אדם, הוא אדם נעים, הוא אדם חם, זאת אומרת, אין לו חזות מהאמת, שפת הגוף שלו לא מהאמת. הטון, החיתוך הדיבור שלו הוא מאוד נחמד. אתה כמעט רוצה להתאהב בו, כמו אבא, כאילו, משהו יגיד, אני מאמין לו. וזה הכי מסוכן, כי הוא איש של ההנהלה בכל מקרה. אז צריך לסייג את זה. ואנחנו אמרנו לו, קודם כל שיבוטלו המכתבים, שבו עם הרעים, ועם הוועד יושב איתכם, אנחנו כבר דרשנו, הדרישות שלנו היו באמת מרחיקות לכת. כי כמו שעמי אמר, בואו נציב לנו רף מטורף ונרד. נעשה משהו בלתי הגיוני, ואולי אנחנו נרד לתנאים יותר ארציים שההנהלה תסכים אליהם. וכמובן שסובבו אותנו על האצבע, הבטיחו לנו כל מיני, בואו קודם כל תירגעו, בואו תמשיכו את העבודה, תפתחו את הבריקדות, תהיה בסדר, וכמובן ההצקות של נקיפות המצפון, מה הם הנושאים, חבל, מה הם הנושאים, אבל הנושאים, הנושאים, והתרופה הזאת של חולת הסרטן צריכה להגיע. דרך אגב, אין קשר, אפשר להמריא מטוס ולקחת תרופה בתיק. העבודה שנעצרה בעצם בנתב"ג היא העבודה המסיבית. אני מזכיר לכם, לא הייתה שביתה בשדה התעופה בן גוריון ב-2006. שביתה או סכסוך עבודה הוא דבר שהגוף היציג עושה את זה בדרכים המקובלות. כן, בבקשה. לא הייתה שביתה חוקית בנתב"ג. ודאי, אני אומר, לא היה סכסוך עבודה רשמי של ההסתדרות. אבל העובדים הרעים התנהגו באופן פורע. כן? זה היה בלתי חוקי, זה היה פראי, וזה היה כואב. ובכל רגע נתון, הוועד והנהלה הבינו שעומדת לקרות קטסטרופה, כי וואלה, החבר'ה האלה מאוגדים. מה קרה להם? איך הם מחזיקים מעמד? אף אחד לא שאל לאיומים, והיו איומים, והלכו לאנשים חלשים כאלה שהם חדשים, והלכו מהנהלה להגיד להם, תמשיכו לעבוד, תמשיכו לעבוד, שכל זה ייגמר, אתם תקודמו, יהיה בסדר. והלכו להם על כל מיני אנשים, גם החבר'ה של בני העדה האתיופית למשל, וזה אני אומר מחברים שלי שאמרו לי, אנחנו נחמדים, שרון, אנחנו לא נוהגים לנהוג באלימות תעסוקתית או שביטתית, אנחנו לא כאלה, אנחנו נחמדים. ולמרות זאת, הם החזיקו מעמד, כי הם ראו שעומד לקרות פה מהלך שלפחות באנרגיה שלו הוא היה היסטורי.
הרעים מעולם מעולם לא שבתו בשדה התעופה בן גוריון. לא שבתו, לא היה דבר כזה. זאת אומרת, אם תבדקו את כל השביתות, השביתות היו תמיד של עובדים הקבועים, שנלחמו על תנאי עבודה, ואני לא, אני לא אומר אם זה מוצדק או לא. השביתות שלהם מבחינתם כל השנים היו לגיטימיות, וזה בסדר. השביתה שלנו הייתה השביתה הראשונה של עובדים הרעים, שמבחינת הכמות שלה, הראתה להנהלת השדה, שכשהעובדים שובתים לא חוקית, מה זה שובתים לא חוקית? הם פשוט מפסיקים לעבוד. מפסיקים לעבוד ועוד משתגעים, חוסמים את הכניסות של הגעת המזוודות. כי בשעות הראשונות ראית עובדים קבועים, לוקחים כלי ודף עבודה, אתה מקבל דף כזה שאומר לך לאיזה עמדה אתה הולך, איזה מטוס אתה מקבל, לופטנזה מגיע עם ג'מבו, סע לעמדה בבקשה, ותחכה לו עם צוות. אז ראית משהו עזוי כזה שכמו יום כיפור, בשדה מסתובב צוות של אנשים מעל גיל 50, והכל שומם, ומטוסים נכנסים לעמדות, ושדה תעופה יש לו אנרגיה, נשנה את הניסוח, יש לו דינמיקה מטורפת. שתי דקות לשני מטוסים שנוחתים, לא טיפלת בהם, יש כבר כאוס. כמו שאתה אומר, כאוס במקור, לא משנה. וזה מה שקרה. ביום רביעי בשש בערב, זה קצת אחרי הפיק, זאת אומרת, המסה הגדולה של המטוסים, כמות המטוסים שנכנסה, זה לסבר את האוזן. מה שנוחת אחרי צהריים זה קונטיננטל, זה 350 נוסעים מארצות הברית, דלטה מאטלנטה, זה 350 נוסעים, זה שתי טיסות מניו יורק ומיאמי של אל על, שזה שני ג'מבוים, זה 800 איש, זה בחמש דקות שלא פרקת את המטוסים, יש תוהו ובוהו. שאם אנחנו לוקחים, נניח, מה שאמרתי עכשיו, זה בין 2,000-2,500 איש, שלכל אחד יש בממוצע מזוודה ותיק, אז זה שתי יחידות כבודה, זה 5,000, תיקים ומזוודות שעכשיו לא יהיה מה לעשות איתם. מחמש דקות שעכשיו אנחנו הפסקנו את העבודה, ואין מי שיקבל אותם. מדוע? כי זאת עבודה שאין התחליף כמו שנעשה למשל באלעל ב-82. הייתה שביתה גדולה מאוד של דיילי האוויר אז, כי גם אז הפסיקו את הקביעות. מה עשו? הורידו כל מיני אנשים שהיו דיילי האוויר מהפקידות, או הסמיכו פקידים שמעולם לא טסו על חירום בסיסי ביותר, והמשיכו לטוס. ככה שברו את השביתה ב-82. אז הגיע בחורה או בחור שהיו פקידים באל על, זאת הדלת חירום. אם קורה משהו ואתה בחיים, תפתח אותה, תיפתח מגלשה. אם לא, סימן שאתה בעולם אחר. אל תדאג, הכל יהיה בסדר, להגיש קפה אתה יודע. זהו. העבודה בנתב"ג לא ניתנת לתחליף. אם אתה צריך לצאת לג'מבו עם, עם, עם כלי גרירה, נגררים, ולהוריד מזוודות, גופות בעלי חיים, מטענים ענקיים, אין מי שיעשה את זה. אין. עשה, בשעה הראשונה רואים את יושב ראש הוועד, אחיו הוא סגן יושב ראש הוועד, את מנהל חטיבת התפעול, לוקחים טרקטור כל אחד, אבל עוד פעם, 10 אנשים לא יכולים לתת מענה למשמרת של מטוסים, שבדרך כלל נותנים לה מענה 60 איש בניטול, עוד 80 איש במיון, זה 150 איש. ובטח לא בכושר של האנשים האלה. לכן, כשאנחנו סגרנו את הכניסות והתחלנו את הברדק, הלא מתוכנן, אחרי הכל, כן, לא ישבנו עם רשימות, ושרי עשרות ושרי מאות היו רק בהמשך, כתהליך שלנו, לימודי, למה שקורה עם השביתה, כי היא באמת קיבלה אנרציה טובה. הנה, הזמן עובר והכל בסדר, אף אחד לא שובר אותנו. ונכנסנו לתוך הלילה, מה שהספיקו לפרוק מהמטוסים, הביאו מאיזושהי כניסה, יש כניסה למעלה, אם אתם, יצא לכם לעבור בקבלת הבאים, יש מלא עגלות שמפוזרות, אתם רואים שורות כאלה, נחילי עגלות, נכון? שאתם לוקחים, יש את החבר'ה שמסדרים אותם, סתם דוגמה זה, סבל את האוזן, זה עובדי קבלן, ויש להם איזה טריס כזה חשמלי ענקי, שמקבלת הבאים יכולים לפתוח את הטריס הזה, וישר תוריד את השטח האווירי. אז עשו איזה טריק, חשבו שעשו טריק, אנחנו סגרנו למטה את הכניסות, מה שהצליחו לפרוק מהחבר'ה שבאו מהנהלה, הביאו חבר'ה מהביטחון כאלה, כן? חבר'ה. כאלה שנלחמו, כי בתפעול לא נלחמו. אותם אנשים עושים מילואים ביחד ומכירים אחד את השני, אבל הנורמה בביטחון זה שאין שביתות, אתם יודעים, כמו בגופי ביטחון בחוץ. בשבק אין שביתות, אין מורת רוח, אין שום דבר, וגם אם המאבטחים במטוסים באל על רוצים לבכות על תנאי העבודה, עושים את זה בפרצוף מוסתר, כמו שהיה לפני איזה חודשיים בטלוויזיה, עם קול מעוות, שלא ידעו מי זה. ומספרים על כל העוולות שכבר קורות 20 שנה. אז הביאו כמה יחידות כבודה על עגלות, ואנחנו חסמנו את הטריס, הביאו את יחידת השיטור
יש יחידת שיטור בנמל התעופה, נקראת, שמסתכלים על הווסטים שלהם, מאחור המסתכלים כתוב מבט. אומרים, זה מעניין, הם עובדים בחדשות, או מה הם עושים פה? אז זה ראשי תיבות של מניעת עבירות, ביקורת וטיב. מניעת עבירות של אוכלוסיות כנראה שהן פוטנציאל, כמו אנשי הסבלים, סלש פועלי ניקיון בכל העובדים השחורים או הצברון כחול. סתם דוגמה, כמו שאמרתי אתמול, אני לא ראיתי אצל עובדי הצברון כחול אף פעם צברון. למנהלים ראיתי צברון, לנו לא אף פעם, זה חולצות טריקו. אני זוכר שסבא שלי הגיע מרומניה וסיפרו לי, היו לו חולצות כאלה כמו אוהלים, כמו הברזנטים שפעם עשה ליווייס את הג'ינסים, שם היה צברון. היה איש עבודה, עבד בברזל. אז אנחנו עבדנו בנדבג בסבלות, הבגדים הכחולים, מניעת עבירות זה כנראה לחבר'ה האלה, כי אנחנו עוסקים בכבודה, מזוודות, אולי לא נדחוף ידיים, נוציא דברים. סתם דוגמה, איך היא הוקמה? היא הוקמה ב-78, בתקופה שלא היה ביטחון, שלא היו שערים, לא היו גדרות תיל, וכל פעם שהמתגיע מטוס הבנה עם שק יעלומים, אז היו מעבירים אותו מעבר לגדר, החבר'ה של 78. עשו עליהם סרט, וכולם ראיתם אותו. אחרי חתונה מאוחרת, מתנה משמיים. כל מה שקשור בסרט הזה הוא הזוי ולא נכון. והוא באמת הכפיש את הרבה מהעדה הגרוזינית. למה אני אומר? משום שאדון דובר קוזרשווילי יצא לו לעבוד בסבלים. הוא עבד סבל. ויש לו משפחה שעובדת שם. ונידו אותו משום שהוא הלך רחוק מדי עם הדמיון. עכשיו זה עניין של שמרנות, מותר לו לעשות מה שהוא רוצה בתור בימאי, כן? הוא לקח רק איזושהי אגדה ומיתוס ופיתח את זה. לא רע. אבל זאת מחלקת השיטור שהוקמה אז בגלל היהלומים. ודרך אגב, לא נגנב אפילו סק, לא סק יהלומים, אפילו אתג משנת 78. של כל מה שקשור ב-valuable contents, כן? זה הוול, הקיצור של וול שמעלים למטוסים. כל ערב לניו יורק ולשוויץ, יש יחידות שיטור כאלה שאתם מכירים, ברינקס, שמרינקס, וכל אלה מגיעים עם עסקים, ובסוף המסע מעמיסים את החבילות האלה הטובות, שזה הרבה מאוד כסף לרשות, הרבה מאוד כסף לחברת התעופה. סתם דוגמה, מהפדיון, זה אחוז מהפדיון על כל סק הזה, כן? אני עבדתי באלל והייתי חותם על המסת יהלומים, אז אם אתה רואה שהפדיון הוא 3 מיליון, אחוז לאלל זה הרבה כסף. אז היחידה הזאת של השיטור היא גם אנשים כמונו, כמוכם, סטודנטים, חבר'ה צעירים, כיפים, כיף, והם באו עם הרבה מיליטנטיות לעצור את החבר'ה של הסבלים מלהפריע. סליחה? מכירים אותם מהעבודה, משום שכל מטוס שיוצא או נכנס, יש נציג שבא עם הווסט הזה של מבט, שהיחידה נקראת יחידת 170, והוא מסתכל עליך עם כל מיני רשימות, האם הגעת בזמן, לא הגעת בזמן, אופס, נפל לך מזוודה, כן הרמת, לא הרמת. הם נחמדים מאוד, יש לי חבר טוב שם. למה אני אומר יחידת השיטור? אני מדבר מבחינת ההנהלה. ההנהלה הפכה אותם בעל כולכם, הרבה אנשים שהם חברים שלנו, בואו תהיו יחידת השיטור של הפורעים האלה, ונסו להזיז אותם, ואנחנו נכניס את המזוודות לעולם. עד כדי כך, מה עשתה ההנהלה? כדי ליצור חיכוך בין הנושאים, שימו לב כמה זה מטורף לדעתי, פתחו את הטריס הענקי הזה של קבלת הבאים, שזה אסור, גם מבחינה חוקית, נוסע צריך לעבור תהליך מדויק ביותר שהוא עובר בשדה התעופה, יש לו תהליך מכס לעבור, הוא לא יכול להסתובב באף מקום, נוסע לא יכול לצאת היום מהג'טווי, מהשרוול, החוצה למטוס, אם יודעים שיש לו מזוודה שנפל ממנה משהו, אסור לו לעשות את זה, אלא באישור מפקד התורן של הביטחון, מנהל תורן, כי אסור לו להסתובב, מה שנקרא, על הטרמק, על האספלט של המטוס, מבחינה בטיחותית, שם דלק, הוא נוסע, שאין לו ביטוח, אסור לעשות את זה. אז מה עשו? הביאו יחידות כבודה מהמטוסים, הרבה מזוודות ודברים כאלה, שהצליחו המנהלים, או כל מיני פקידים, או כל מיני חבר'ה מהביטחון, שלא היה אכפת להם, אולי נגזור קופון פה על חשבונה, ושהכל יעבור, נקבל איזה קביעות, או נקבל איזה תפקיד. ופתחו את השאר הטריס החשמלי הזה, שלנו היו חבר'ה שחיכו שם למעלה, אנחנו סגרנו למטה, היו חבר'ה שסגרו את המעבר למעלה, לא את הטריס עצמו, אלא את הכניסה, עד כדי כך שכשנוסעים הבינו, ישר הדליפו להם שפה העובדים החליטו לשבות, אז פתחו את הטריס החשמלי, וזה המסועים שאתם מכירים, של מסועי הכבודה, שאתם לוקחים את הכבודה שלכם ויוצאים מהמכס. הם ראו אותנו בחוץ, יצאו החוצה להתעמת איתנו, בכללות, אתם לא מתביישים,
הנה המזוודה שלי על העגלה, תביאו לי. דברים כאלה הזויים, וזה לא יצליח. אני מדבר, זה לא יצליח בסדר גודל רציני. זה שמזוודה אחת או שתיים, או אישה שיצאה וכל כך בכתה, והיא אמרה, הנה, הנה, פה לידי המזוודה, אז נתנו לה. אבל זה לא בסדר גודל של שדה התעופה בינלאומי שאמור לעבוד כמו שצריך. ונכנסנו ללילה. שכחתי משהו? אני חושב שלא. נכנסנו ללילה, ממש התבצרנו. המשפחה שלי הגיעה מחוץ לארץ לבקר, יש לי משפחה שגרה בברזיל, אחותי גם לא גרה בארץ, והתנקז מצב שכולם היו פה. ואני לא ראיתי אותם, אני רק ביקשתי שיכינו לי תיק, כל אחד ביקש קצת שיביאו לו מהבית, תיק למילואים, עושים מילואים בנתב"ג, אנחנו נהיה פה כמה שצריך, עד שנפונה אולי בכוח, מי יודע. והגיעו חבר'ה, כאלה מאיימים, אתם יודעים שלבושים אפור, יסם, שבמקום שיעבדו בעבודה שלהם, באים לנתב"ג, כי יש פוטנציאל שאולי מישהו ירוץ איזה מטוס, או יעשה משהו חריג. ככה באמת החמיאו לנו במרכאות, כן? חשבו שבאמת מישהו יהיה מסוגל לעשות דבר כזה חריג. ואנחנו כולנו ידענו שאין אף אחד שיעשה את זה, כי זאת לא הייתה הכוונה. לא בסדר גודל של טירוף. זאת אומרת, אנחנו נתבצר, אנחנו לא נעמיס, תעמיסו אתם, בכבוד, הנושאים מוזמנים להעמיס, לפרוק, למה לא? ואנחנו פה. אין שום בעיה, תגייסו אנשים. אנחנו מפה לא זזים, ואנחנו לא מפנים את המס שהקמנו. בלילה, זאת הייתה נקודה מאוד חשובה, כי עייפות ויש שעות מתות, שאתה אומר, זאת תהיה נקודת השבירה, שאולי הנהלת נסה לתפוס פה אנשים, ומה הם יעשו הלאה. אז אנחנו שמענו כל מיני שמועות. עכשיו זה התחיל שלב השמועות. ההנהלה כן יושבת עם הוועד, לא יושבת עם הוועד. מה מתכננים מאחורי הגב, לא מתכננים. עכשיו, אני ועוד כמה חבר'ה שהושמנו מטעם החברים כדי לדבר ולנהל איזשהו מסע ומתן מסוים או להציג את הטיעונים לתקשורת, כשזאת תגיע, והיא הגיעה באותו ערב, שאלנו את עצמנו מה עושים, וגם קיבלנו טלפונים מהיושב ראש של הוועד, ומהסגן שלו. וכל פעם היית מקבל עצה כזאת או אחרת. תגיד לחבר'ה ככה, תעשה לחבר'ה ככה. תגיד, אנחנו חושבים ככה, אנחנו עושים ככה. אנחנו מחליטים, כנראה יבטלו את המכתבים, לא יבטלו את המכתבים. אם תפסיקו, אז יבטלו את המכתבים. לא יפטרו רק 180, אנחנו נוריד את זה. הבטחות, כל אחד קיבל הבטחה אחרת. ובסוף היינו עושים הצוות, ואני רואים שיש סתירות. רק כדי, כמובן, לעשות הפרד ומשול, להפריד בין האנשים. והיו among us, כמו שאומרים, אנשים שהפוטנציאל שלהם ליפול באיזשהו שוחד היה קיים. כי זה לא היה, אנחנו בני אדם, אין דברים סטרילים בעולם, והיו אנשים שלא התבלטו במשך השנים מבחינה מקצועית בעבודה, שלא התבלטו ביחסי האנוש שלהם, בלשון המעטה, וראו את זה כאיזה קרש קפיצה, אני עכשיו יהיה חלק מהנהגה, אולי יצא משהו. אולי לא יפטרו אותי מתישהו, אולי אני אכבוש את עולמי עכשיו, למרות שאני מפשל בעבודה שנים, למרות שאני לא מקצוע, למרות שיש לי חוות דעת שליליות, והיו כאלה. ואנחנו ידענו שאין פוטנציאל, אולי איזשהו שוחד, אולי יקבלו איזה טלפון חשוד, אולי פתאום הם יתנערו מהשביתה, ואנחנו נצטרך להבין למה. עכשיו, הייתה אנרגיה כל הזמן לדבר עם החבר'ה שלנו, של העובדים הסבלים, בגדול אני אומר, הניטול והמיון, וגם הבנות של ניקיון מטוסים, שגם יש שם בנות שעובדות הרבה מאוד שנים, אני מדבר על 10-12 שנה, עובדות הרעיות, עונתיות, כן? חורף אחד, קיץ אחד, 12 שנה, כן? הכל בסדר. וב-4 בבוקר בערך, סליחה שאני מדלג, ערב לפני באמת שפרצה השביתה, הגיע ערוץ 10 לצלם באופן ספונטני את מה ששמעו, שקורה בנתב"ג. יש שביתה בנתב"ג, לא פורקים את המטוסים. מה קרה? הגיע ערוץ 10, כמובן היו חבר'ה, התחילו להתלהם, לדבר. זה היה ספונטני, זה היה טוב, לא מתוכנן. כי הקו שאנחנו ניצגנו זה, רבותיי, גם אם אתם חושבים שאין סימפתיה לשביתה בנתב"ג, תמיד הדגשנו את זה, אנחנו עובדים הרעים, העובדים הרעים שובתים. שובתים שביתה שאין לה שם ואין לה חוק כנראה. אין שביתה רשמית בנתב"ג. הרעים, הרעים, הרעים. כל הזמן הדגשנו את זה. שהעובדים, הרעים, הם שלקחו יוזמה, לא בחסות הוועד
ולא בגב של הקבועים. אבל כמובן, העובדים הקבועים, רובם, אני יכול להגיד, הם עזרו לנו, ובאמת, באמת רצו... כפרטים, כפרטים, כמובן. כל אחד באופן אישי שיודע שגם היה בעברו פעם הרעי והתמזל מזלו להיות קבוע, ידע מה עוגמת הנפש, ידע כמה קשה זה לעבור את התהליך הזה, ואת הגב המעט, הגב שהם יכלו לתת לנו זה ב, לא בשביטה איטלקית, אלא בוא נעבוד לפי הנהלים. זאת אומרת, גם ככה הם היו צוותים מאוד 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 קטנים ומצומצמים, אבל גם עכשיו ככה, עם כל הקשיים, אנחנו נעבוד לפי הספר. מה זאת אומרת? הם הלכו ועבדו במטוס, כי הם עובדים קבועים, הם לא יכולים, הם כפופים לסכם קיבוצי, שמונע מהם עכשיו להיות גם פורעים יחד עם העובדים הרעים. ואת זה הם יודעים, ואנחנו לא ציפינו שאנשים יוותרו על מקום העבודה או יסכנו אותו. אבל הם יכולים לעבוד לפי הספר. אני אסע רק עם שתי יחידות גרירה מאחור, 8 פעמים מהדלטה של ניו יורק, מאטלנטה, הוא לא מגיע מניו יורק, ואני אשים קונבר, ואני אשים לי מזוודה, מזוודה על הסרט, עם רווח של 2 מזוודות גדולות. כן, יש חוקים בספר היבש, שאף אחד לא עובד על פיהם. וזה... בתפעול, במחלקה הקשה, בהארדקור, אני חושב ש-150, 140 איש. 20% באמת מכוח אדם. עכשיו אני אומר, למה אני אומר בערך? כי יש תמיד חבר'ה מהקבועים שלא עובדים, שהם תומכי לחימה, אני קורא להם. הם לא עובדים באמת, הם תומכי לחימה, הם פצועים, הם מבוגרים מאוד, הם עובדים בתור נהגים שמובילים. היום בגלל הטרמינל 3, שנמצא 3 קילומטרים מטרמינל 1, והמהירות המותרת של הנסיעה היא 35 קילומטר לשעה לאוטו פרייבט, ולכלים התפעוליים זה גם ככה מכוון במנוע, אז להביא סחורות מממן או סחורות דואר שצריכות לעלות על מטוסי נוסעים, כי רוב המטענים עדיין עובדים מטרמינל אחד, כשאתם עוברים בשדה ורואים את הג'מבוים שם בפנים, זה כל המסופי ממן ומסופי אשדוד בונדד, מה שפעם היה גרקסקו, והיום גם חוסל טרמינל 2, ואתם רואים כזה גוש חום, זה סוויספורט, זה עוד קבלן שמוביל סחורות כדי שתהיה תחרות והכל יהיה פה סבבה. אז המרחק כל כך עצום שכדי להעביר סחורות בזמן למטוסי נוסעים שלוקחים גם נתח מסוים של מטענים ולא רק מזוודות, אז הרבה מאוד עובדים קבועים, ואך ורק עובדים קבועים עושים תפקידי תומכי לחימה, כן? עובדים הרעים, אנחנו צריכים אתכם בסבלים, בדברים האמיתיים, במקום שיורקים דם ומעמיסים צמיגים על המטוס שמגיע מטורקיה, וזה לא צמיגי אופניים, זה צמיגים של מטוסים, דבר מאוד כבד. בשביל זה אנחנו צריכים את הרעים. בבוקר של למחרת, אפילו זה היה לפנות בוקר, ב-4 בבוקר, אנחנו ישבנו באופן פיראטי לחלוטין, לא היו לנו מיטות, לא היו לנו מקומות, ישבנו על הרצפה, על המסועים, כל אחד עם הבגדים, עם אותו ריח של בוסי נפלא שכבר שכחנו, והגיע אדון חנן מוסקוביץ' לשיחה במועדון של המיון, אנחנו היינו למטה, כדי לדבר על אחריות. הוא אחראי, מנהל משאבי אנוש, כן, ראש אגף משאבי אנוש. יש הרבה היררכיה שראש אגף משאבי אנוש, מתחתיו יש מנהל חטיבת כוח האדם, מתחתיו יש ראש מחלקת פרט, זה כמו בצבא, רק כדי שיהיו תפקידים. ולסבר את האוזן, כשאני ועמי הגענו לעבוד בנתב"ג בביטחון באמצע שנות ה-90, שאף אחד לא חלם על מה נעשה פה מתישהו, מי שכיהן בשביטה כראש חטיבת כוח האדם עבד איתנו בביטחון, עובד הרעי, עבד כמונו, היה סטודנט והצליח להתברג לאיזשהו תפקיד בסופו של דבר, וקיבל מכרז, כי יש מכרזים בשדה התעופה, קיבל מכרז, נהיה קבוע באגף רכש והתפתח. והוא זכר אותי מהשנים הקודמות, זכר את עמי, אבל אנחנו לא חשבנו שתהיה לו סימפתיה, כי הוא היום איש הנהלה, והנהלה באה ובאותה שיחה, באותו בוקר, ניסו לדבר על אחריות, הזכירו לנו כל מיני נושאים מסכנים שמחכים בכל מיני תרופות מהירח, שרק אם נחזור לעבודה הם יגיעו לפה, שזה שקל מוחלט. הרי את המטוסים לא הושבטו, חברות התעופה יכלו לטוס כל הזמן, רק בלי כבודה. זה כל העניין. כל מה שקרה בשדה התעופה, והוא הכי כואב לנוסע, זה לא לקבל את המזוודה שלו, וגם אני לא קיבלתי פעם את המזוודה, ואני חושב שהרבה מכם אולי מכירים, זה אחד מהדברים המזעזעים בתור נוסע. אתם אומרים, יש דברים יותר חמורים, אבל כשאתה נוסע מארץ ורוצה לחזור,
הדבר החשוב ביותר זה, אני אעבור בדיוטי פרי, אני אקח את המזוודה מהדיוטי פרי, ואני אקח לי את התיק והמתנות. כן. וזה הדבר היחידי שבעצם אנחנו גרמנו את הנזק, שאנחנו לא עצרנו מטוסים, כמו שלמשל, אם שמעתם, ועד העובדים הכללי יכול בהינף יד ככה לאיים, להשבית את מגדל הפיקוח, להגיד לעובדים, תפסיקו לעבוד, הם לא יכולים לפקח על מטוסים מבחינה אווירית, כל המטוסים נשארים מחוץ לקו החוף של ישראל, נוחתים בקפריסין, חוזים על כבותיהם, מס כללי. לא עשינו את הדבר הזה. עוד עובדים קבועים עוד המשיכו לפרוק, רק כמובן אמרתי וציינתי שהם לא יכולים לפרוק בסדר גודל כזה, והוא ביקש מאיתנו, אדון מוסקוביץ', לחזור לעבודה מבחינת אחריות. הדברים יוטופלו בכובד משקל, בכובד ראש. אנחנו נדבר עם אחד ואחד מכם. אתם יודעים שהעבודה פה היא הרעית. אתם יודעים שיש צמצומים והעבודה יורדת. ואנחנו היינו נחושים ואמרנו לו, זה לא יכול להיות מה שאתה מספר, כי לנו היה איזה מקור שמהנהלה במצגת האחרונה של אותו רבעון, נתן לנו מספרים של רווח, אחרי המלחמה ב-2006. המספרים היו עצומים, מבחינת התפעול, היה רווח של 220 מיליון שקל, רק של התפעול. עמי בתור כלכלן מזהיר, עשה חשבון שכל עובד בחטיבה התפעול, התפוקה השולית הפוחתת שלו הייתה בערך 200 אלף שקל. זה משהו כזה. רבעון. שכלל את המלחמה. וראינו, ובאותו זמן, בגופים עצמאים, וויינטים כאלה ואתרים אחרים של בעלי העון, דיברו על זה שהאחוזי הנוסעים, יש עלייה באחוזי האחוזים של האנשים שעוברים בנתב"ג, ואנחנו היינו נחושים להגיד, אתם פשוט שקרים לנו. No more, אתם לא תשתמשו באמתלה שיש פה צמצומים כי מגיע החורף וקר ואנחנו צריכים להיכנס למחילים שלנו. לא יכול להיות. כמות הצ'רטרים בנתב"ג של סקי בכל מיני מקומות טורפים באירופה היא עצומה. היא כל שנה עולה. ומפרסמים את זה בגופים חיצוניים לנתב"ג. אנחנו אמרנו לה שלנו, ובעצם אמרנו לו, אחד מהבחורים שלנו, אדון חולי, אמר שיהיה לך משהו יותר רציני להגיד לנו, אתה יכול לדבר איתנו. לא, כנראה אריאל מסבתא ז'אנה מדבר. אפשר לערוך את זה אחר כך. סבתא ז'אנה. ואנחנו אמרנו לו באופן פשוט, תשמע, זה יפה שאתם... הוא דיבר אלינו בטון, מזרזל כמו שכל השנים, ההנהלה ברשות דיברה עם האנשים. דיברו אלינו כמו אל פלחכים, כמו אל קופים, כמו אל אנשים לא אינטליגנטים. לא, זה היה הבוס שלו. הוא תמיד עמד לידו והוסיף כל מיני מילים כאלה בטון של מגד, כי הוא מגד במילואים, אז הוא צריך לדבר נמוך. אפשר לחשוב שעמי באותו קיץ לא היה במקום הכי מפחיד לדעתי במילואים, שם ברמת הגולן, במקום הכי חם מול הסורים. אז לערוך את זה אחר כך. אני לא עושה לך פרופגנדה, אז אני מדבר בתור חבר ילדות. בקיצור, אנחנו אמרנו לו, תקשיב, במילים אחרות אמרנו לו, אתה מאוד מעליב אותנו, לצערך, האפיון הסוציו-אקונומי שאתה חושב שקרה פה במשך כל ה-30 שנה האחרונות שהרשות קיימת, כי הרשות קיימת 30 ומשהו שנה, השדה קיים 60 שנה, זה נגמר. נגמר הסיפור הזה, אתה נתקל באנשים אינטליגנטים, גם אם לא כולם מוסמכים רשמית, אנחנו הולכים למאבק ארוך ולא תצליחו לשבור אותנו. לא אתם ולא משחקים של הוועד. הם ניסו לשמור על הרשת מאוד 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 קרה, פוקר פייס, כדי לא להראות שהם מאבדים משתונות. אנחנו גם תמיד תמיד אמרנו לחברים שלא לדבר במילים לא יפות. ואני מדבר בגובה העיניים. זה חבר'ה שלפעמים הם מסוכסים, הם חוספסים ממקומות שהם עברו הרבה. והם התנהגו למופת, הם הבינו שיש מטרה אחת. מטרה היא, אנחנו נמשיך לעבוד פה. משום שאנחנו יודעים שאנחנו נפוטר, יש כבר אנשים שקולטים אותם מחלקת קליטה. אין פה צמצומים, יש פה מחיקת הוותק, יש פה שימוש זול, אנחנו בעלי ההון פה,
אתם, כל אמצעי ייצור, כולל אתכם, אתם מוצר מתקלה, שמאיים עלינו, בשלב מסוים אנחנו צריכים להחליף אתכם, במוצר חדש, שעוד לא בדיוק יודע מה קורה פה, וכשהוא יבין מה קורה פה, גם הוא ילך הביתה. ולזה לא היינו מוכנים, לא היינו מוכנים להסכים לזה. לפחות לא כצון שהולך לטבח. אנחנו אמרנו שגם no matter what ומה יקרה בסוף, לפחות ננסה לעשות משהו שלא נעשה. ועברו השעות, והפציע השחר, ואני חושב שהוציאו תקנות חירום. הם הלכו הנהלה ובדקו איזה סמכויות יש למנהל נדבג להוציא בזמן שיש הפרעות סדר או משהו שמפריע לעבודתו, התקינה של השדה. ואמרו לנו, חבר'ה, אנחנו בדקנו את זה, אתם לא יכולים להיות פה. בשטחו האווירי של השדה. אתם רוצים להביע מורת רוח, אתם רוצים לשבות, תעשו את זה במקום אחר. ואנחנו התארגנו ללכת למשרד הראשי, אני צודק, למשרד הראשי של הנהלת הרשות, שנמצא באזור טרמינל אחת. מה שעשו, כשמוצאים תקנות חירום, שתבינו, כנגד מי מוצאים תקנות חירום, זה דבר שקורה בשעת חירום אמיתית, שאם יש חס וחלילה משהו שקורה עם מטוס, עם חטיפה, שקורית בהפרעת סדר מטורפת, נניח של נוסעים, לא של עובדים, זאת אומרת, הם הוציאו תקנות חירום עם הסמכויות להביא אסם, לשבור לנו ידיים ורגליים. כי אני עומד על השטח האווירי בנדבג. אז אמרנו שנעשה את זה חכם, ולא נשתגע פה, וגם אמרנו לאותם מנהלים שזה פשוט מביך אותנו, שהם חושבים שאנחנו נעשה צעד מטורף. ואנחנו לא רצינו שישברו אותנו בתהליך הזה, על ידי משטרה ויסם. אז עברנו למתחם של משרד ראשי, הנהלת רשות שדות התעופה, וכבר אז הגיעו אנשים ומבקרים, ואני חושב שכבר אז הגיעו טלפונים, וכבר אז התקשורת באמת התחילה. איך התחילה העבודה? אנחנו ראינו שאנחנו צריכים להישאר בחיים וערניים, ואנחנו רצינו לעשות משמרות של אנשים שולחים הביתה, מתרעננים, מתקלחים, אוכלים, ועל כל מקרה שלא יבוא, אנחנו נצטרך להיות בקשר איתם. ואמי, שהייתה לו אוריינטציה כבר לפחות מתודולוגית של מה קורה בהתארגנויות כאלה, הסביר לנו איך עושים שרי עשרות, שרי מאות, התחלנו להכין רשימות, דפים, ובאישון לילה, אני עבדתי באותו משרד של המנהל שלי, הייתה גישה במחשב לכל רשימת כוח האדם, ולאחד מהחבר'ה היה מפתח, באישון, מטעם התפקיד. הלכנו והוצאנו את הרשימות של כל העובדים, עם כל הטלפונים, טלפונים של הבנות שאף פעם לא ידענו איך קוראים להם בניקיון, כי באמת כל סקטור בשדה מאוד מאוד נמצא בעבודה שלו. האפורה, הקשה, הבנות של הניקיון מטוסים עוברות ממטוס למטוס, אתה לא רואה אותם בכלל, אתה נמצא בבטן המטוס, הן מגיעות ממקום אחר. אין סמול טוקים, וכשמגיעים למועדון אז כל אחד נמצא עם העדר שלו. ואנחנו הוצאנו את הרשימות של כל האנשים, של כל האנשים שיש להם טלפונים, ובמחשב כתוב מי חולה, מי לא חולה, מי בחול, מי בהודו, מי במילואים, ואנחנו ידענו כל אחד איפה נמצא, והתחלנו לעשות טלפונים, ולחלק באמת עשרות עד לרמה של מאות, כל אחד למי מתקשר באופן ראשוני לראות שכל האנשים מקבלים את המסר, ואחר כך רשימות עם מלאי של אחריות, איזה אדם הוא שר איזו עשרת וכו' וכו'. כל אחד היה אחראי לקבוצה המסוימת של אנשים, לפחות להודיע להם את מה שעומד לקרות אם יקרה, או כל מיני תהליכים שאמורים לידע את אותם אנשים שלא היו בשדה ברגע נתון. כי רצינו שאנשים באמת ילכו הביתה ויתרעננו, כי אחרת אתה מנהל את זה לא חכם, אנשים ישברו, אנשים באופן פיזי, מבחינת אנושיות, השביתה תדאך. ועשינו את זה, ואני זוכר שאפילו התחיל גשם, במשרד הראשי, אנשים הביאו מכוניות, ישנו במכוניות, רשת... צווי הרחקה הגיעו אחר כך. צווי הרחקה שאני מדבר עליהם, כחלק מהתקנות חירום, מנהל שדה תעופה נתב"ג, כתפקיד, כן?
כאוטוריטה, לא מנהל הספציפי, כל מנהל, מנהל בפקודות, יכול להוציא צו הרחקה לפלוני או אלמוני. לפי תעודת הזהות שלך, אני יכול לקחת ולהוציא צו הרחקה, מאמנים הבאים, אתה מסכן את השטח האווירי, ואתה מפריע לעבודתו, התקינה של השדה. והוציאו צווי הרחקה, שמים, לארבעה אנשים, אני לא טועה, שעשו להם להיות בכלל בגבולות נמל תעופה בן גוריון. והגבולות הם גבולות לא של השדה שאתם מכירים. הגבול של שדה התעופה בן גוריון כולל את בח"א 27, ממן, תעשייה אווירית, ומהמקום שאתם נכנסים בשער שמגיעים, שער כלי הרכב, אם אתם מכירים את הכביש המהיר, נכנסים לנתב"ג מהכביש המהיר, או נכנסים לנתב"ג מהצד של פתח תקווה, מהצד השני. ברגע שנכנסת בשני השערים האלה, כל המתחם הכללי נחשב מתחם נתב"ג. וצו הרחקה מוציא אותך מהמקום הזה. אם אתה מפר אותו, יסה המשטרה וכו'. אתה יכול, אולי מהנמלים, או בחתירה עם קייק, אפשר. בקיצור, אנחנו הגענו למתחם של ההנהלה. עכשיו אני אגע קצת בתקשורת. התקשורת כבר התחילה להגיע, צוותי צילום, רשת ב', כתבים של גלי צהל, יש כתב אחד לענייני תחבורה שהגיע וליווה אותנו, והתחלנו, כל אחד התחיל לשוחח. וכל אחד התחיל להגיד באמת והעביר את אותו המסר. הדלת המסתובבת בנתב"ג, עובדים הרעים, עונה פה היא המצאה חדשה במילון אבן שושן, עונה היא 12 שנה, 7 שנים, עונה היא 10 שנים. זאת עונה, אתה רק עובד ככה לקיץ והולך הביתה. וזה המסר שעבר כל הזמן. כמו שאמרתי אתמול באיזשהו מקום, התקשורת באמת, גם אם חשבנו שלא תהיה אהדה וסימפתיה, הבינה שהעובדים הרעים דינם לא כעובדים הקבועים. זאת לא שביתה כמו שתמיד היו שביתות בנתב"ג בשנים האחרונות. ולדעתי בכלל, בהיסטוריה של נתב"ג, אף פעם לא שבתו הרעים ולא בסדר גודל כזה. אני אציין רק שהיה קשר מאוד יפה בין ידיעות אחרונות, שלא הזכיר מילה ב-24 שעות או 48, אני לא זוכר, מילה על השביתה. מילה על זה שמשהו קורה בנתב"ג, וגם לא בוויינט. עכשיו, שואלים איך יכול להיות, זה כל כך מפתיע. לא, זה לא מפתיע. אלעל שייך לבורוביץ' ובורוביץ'ים נשואים למוזסים. זה לא רכילות, זאת עובדה. יכול להיות שזה רכילות, אבל זאת עובדה. ולכן, רק שמישהו מהחבר'ה, ואני לא זוכר מי זה היה, דיבר עם נתן זהבי בתוכנית שלו, כי אנחנו התקשרו מכל התוכניות. יאללה, חבר'ה בנתב"ג, מה קורה? בואו תספרו לנו, למה אתם משתגעים? זה יעבור עוד שעתיים שלוש, נכון? עוד 5 שעות, עוד 10 שעות נוכל לטוס. ומישהו אמר לשאלותו של זהבי, אתה חושב באמת שיש איזה עד תקשורתי, כי ידיעות אחרונות לא הכניס שום דבר, וזה עיתון גדול, וויינט לא אמר כלום. אז מישהו מהחבר'ה אמר, בוודאי שהוא לא יגיד, כי אלה לחברה הגדולה, הלאומית הפרטית, של בורוביץ', ידוע הקשר המשפחתי למוזס, לכן יש להם אינטרס שהם לא יכתבו כלום. למחרת כבר היו ידיעות גדולות מאוד בוויינט, מאוד בידיעות אחרונות בעיתון. ואפילו כטיימינג מדהים, חברת הכנסת שלי יחימוביץ' שכתבה טור אישי על השביתה בנתב"ג, לאחר שהיא נפגשה בכנסת עם אדון שר התחבורה שלום מופז, שהיא שאלה אותו, האם אתה מוכן לטפל בבקשה בעובדים הרעים? אז אחר כך היא סיפרה לנו את זה בבית הדין, שהוא אמר לה משהו בסגנון עם היד ככה, אין להם סיכוי לחיות האלה. חיות שהיו בבינץ' בל, שנלחמו, שהם נורמטיביים כמו כולם, שהם רגילים, גם מי שלא עושים מילואים, הוא עובד באופן מכובד, חלקו לומד, ושהיא העלתה בוויינט את הטור שלה, שהיקה שוקר ירח את ההנהלה, את צורת העבודה בנתב"ג, כי היא קיבלה את כל הנתונים מאיתנו, ואת שאול מופז על דרך ההתנהלות שלו, הוא הגיב בצורה מאוד חריפה של כמעט לא היו דברים מעולם, יש לי סימפתיה מאוד גדולה לעובדים בנתב"ג, שינה כמובן את הטון שלו, ובאמת אז צוואר, ב-36 שעות עד 48, הייתה תאוצה מאוד גדולה של התקשורת. אני דיברתי עם אילנה דיין בגלי צהל, והעמידו אותי באופן מאוד שקוף
עם הסבתא והנכדה שיושבות פה על הרצפה ומחכות לטיסה, מה יהיה שרון? שאלה אותי אילנה. אמרתי, זאת שאלה שאני גם צריך לשאול באמת את אבא שלי שיושב ליד הסבתא שתעלית, כי גם הוא צריך לטוס לחוץ לארץ, ואני לא חושב שזה כל כך קשה להיות בפריבילגיה שאתה טס לחול. היא תטוס בלי המזוודות, והיא מוזמנת יחד עם המשפחה גם שלי להעמיס את המזוודות, אמרתי לה, משום ש... זאת, נכון שהרבה מהמעמד הבינוני נמוך גם טס בשנים האחרונות, אבל אחרי הכל שדה התעופה זה לא איזה צורך חיוני, אלא זה אחרי הכל מותרות. ויש עוד דרכים אם צריכים להכניס דברים חיוניים דרך האוויר. יש את חיל האוויר, יש את הסחורות. העובדים הרעים בנתב"ג שהפסיקו לעבוד מסיבה מאוד פשוטה, כי רוצים להפסיק להם את העבודה באופן בוטה, שנשען על הסכמים הזויים מסוף שנות ה-70, שקבעו שפה יעבדו עונתיים, ואנחנו נוכל לפטר אותם, זה חוקי, ויעבדו אחרים במקומם. למה? לא בגלל שזה כלכלי. כי אנחנו רוצים לעצור ותק, כדי שלא ייצבר ותק לקביעות. נקודה. זאת כל המשמעות. הקביעות נקבעת רק על פי ותק? לא, היא נקבעת על ידי תקנים של משרד האוצר, אבל כשבוחנים מי יהיה באופן גורף, כן? לא אנשים שנמצאים מהמיליה, ובאופן מבטיח, אחרי שנתיים כבר מקבלים קביעות. באופן כללי, אתה זכאי אחרי ותק של שנים, אם יש כניסה גורפת של קביעות, בהנחה שאתה טוב ויש עליך עבודת, להיכנס לקביעות. ובהנחה שאתה עובד 6-7 שנים, כנראה שאתה טוב. כי הוא יכול להיות שהמקום לוקה במשהו, אם אתה עובד 7 שנים ואתה עובד לא טוב. לכן קביעויות שנתקבלו בנתב"ג, נתקבלו לעובדים שהם כבר היה להם איזשהו ותק, וזה מופיע בהסכם הקיבוצי. בתיאוריה זה באמת לא תמיד יצא לפועל, תמיד זה היה מאבק בין הוועד לבין האנשים שמקורבים לו, ועל האנשים המקורבים לו נכנסים גם נכנסת קבוצת אנשים מאוד גדולה שנהנית מהעניין הזה. היא לא נהנית כי לא מגיע לה. יש הרבה אנשים שנכנסו ואומרים, מזל, אני לא מהמיליה, אבל אני עובד פה הרבה שנים, ומזל שירדו תקנים והסכימו על תקנים בהסכמים של הסתדרות, עבד והאוצר, ונכנסתי לעבוד בקביעות. ועכשיו יש לי רשת ביטחון כלכלית מאוד טובה. יש, הרצף הוא כולל פיטורים עד 3 חודשים, כי הטריק של 3 חודשים שומר על יחסי עובד מעביד. אבל בהנחה שעבדת 5 שנים, גם אם פוטרת לחודש באמצע, אתה עדיין עובד 5 שנים. הוותק לא נגרע והכל בסדר. וכשבאמת אילנה דיין באופן שקוף שאלה, לא כואב לכם הלב על אותה סבתא? אז אמרנו, תשמעי, לא כואב הלב על מי שיכול לטוס לחוץ לארץ. אתה זוכר אותו? זה קודם כל דיברת נורא יפה, אבל גם פשוט כאילו נפלא מהירח, הרעיון ש... אני חושב שכדי לעשות תקשורת, ואתמול דיברו על זה במכון ון ליר, צריך עם דם. איך אמר גדעון אשת מיודע ידיעות אחרונות? תביא לי דם, תביא לי צבע, תביא לי גועל, תביא לי דברים שהם צודקים. מה אני אעשה עם זה? תביא לי דברים שהם מוכרים. ואילנה דיין, ואישה מאוד אינטליגנטית, מה יכולה לשאול עובד הרעי שבאמת היא רוצה לשאול, תגידו, על מה אתם שובתים? ומה יש לך להגיד לאותה סבתא עם ילדה? אז אמרתי לה, אני חושב שזאת פריבילגיה לטוס, ואנחנו היינו רוצים להמשיך לעבוד כדי שגם אנחנו נוכל לטוס. אז התקשורת, באמת עטה עלינו מכל הכיוונים, עד כדי מצב שאני איבדתי את הכל, ואנחנו הוזמנו לאולפן. הדברים נעשים באנרגיות מטורפות. וכמובן הכל, זה לא סטרילי. הבנות של הניקיון מטוסים בטוחות אולי רוצים לדפוק אותם, ואתם הסבלים תלכו לבד, ומי ידאג לנו, וכל הזמן מוצאים את הכל, ואתם צריכים ככה, ועכשיו אתם יודעים, הרבה מאוד אנשים, יש מאות דעות, הרבה דעות. וצריך לקחת את המושכות ולרכז משהו אחד כדי שיאגד את כולם, כי אם נטפל בבעיה אישית פרטנית של כל אחד, לא נצא מזה. והבחורה מניקיון מטוסים שהייתה חולת סרטן ורצו לפטר אותה ובסוף פיטרו אותה, היא
עם הבעיה שלה, ואם האחרת, הבת שלה נפגעה בתאונת דרכים והיא סועדת אותה, ואסור לה לאבד את מקום העבודה, כי זה המינימום שיש לה, יחד עם ביטוח לאומי שנותן הכנסת, הכנסה מגוחכת לטיפול בילדה. זאת אומרת, ראינו שאנחנו לא יכולים לטפל בכל הנושאים באופן אישי, הם כולם חברים שלנו, אבל עכשיו צריך לעשות משהו מאורגן כדי לצאת, ולפחות לפצח את העניין הזה, של אנחנו נסגור את השדה והוא לא יעבוד, עד שישבו איתנו. אז נקבע דיון, אחרי שבאמת ראו שזה נמשך, נקבע דיון לבית הדין המחוזי בתל אביב, עם הגברת יעלום, היא הייתה השופטת. ואחרי שאנחנו דיברנו באמת ברשת בית ובגלי צהל, ו... לפני בית הדין, 100%. אז חברים, ככה, אנחנו ככה, אנחנו עברנו את בית הדין ה... שבעים שעות. מעולם שדה התעופה בן גוריון, מעולם, מ-1948, לא נסגר, הוא נסגר במרכאות, אני אסביר לכם למה, ל-70 שעות. מעולם. השביתה הכי ארוכה הייתה מקסימום חצי יום של הוועד הכללי, ובמקרה של מה שנקרא כיבוי שריפות, אז הוא גלש לי יותר מזה, מעט מאוד. זאת אומרת, אם בבוקר התחילה שביתה, בערב השדה כבר חזר לתפוקה מלאה, עם כיבוי השריפות של מה שנגרם בדרך. מה שקרה בנתב"ג, אחרי 70 שעות, אחרי 70 שעות, כבודה, ואני אומר לכם, המשפחה שלי נסעה לברזיל עם לופטנזה, כבודה הגיעה לנוסעים חודש אחרי שנגמרה השביתה. כבודה המשיכה להגיע חודש אחרי שנגמרה השביתה. 70 שעות שבהן השדה החליט בסופו של דבר, חברות תעופה החליטו לטוס בלי מטען וכבודה. הגיעו מטוסים עם נוסעים בלי כבודה, ויצאו מנתב"ג בלי כבודה. לא היה אח ורע של דבר כזה, זה מעולם לא קרה. כשאומרים לנוסע מראש, אתה לא תקבל את הכבודה שלך, בנתב"ג הפועלים שובטים, כן? הדבורים, הפועלות שובטות, אבל אתה יכול לטוס. אתה תטוס, מתי הכבודה תגיע? לא יודעים. וזה הדבר הכי כואב לנוסע, אני אומר לכם גם בתור נוסע. זה הדבר הכי כואב לנוסע. לא קיבלתי את התיק שלי, קטסטרופה. היה לי את זה בלי שביתה באיטליה. וזה קטסטרופה. נקודתית, מקומית. ובבית הדין הארצי, סליחה, בית הדין המחוזי בתל אביב, עברנו אותו. השופטת אמרה, אני לא יכולה להגיד להם לחזור לעבוד. יש להם איזושהי זכות יסודית בטענה שלהם. היא גם לא רצתה לדעתי לקחת אחריות גדולה שהייתה משנה את יחסי הכוחות במשק. אצל העובדים. כי היפותטית, אני אמרתי באיזה מקום פעם, תחשבו שכל העובדים הרעים במדינת ישראל, בכל המקומות, באותו היום מוצאים יום מחלה. אנחנו יודעים הרי שהמדינה לא תתפקד. רק קשה מאוד להנחיל את הפוטנציאל הזה לאנשים, כי כל אחד נמצא במקום שלו, אני רוצה לעבוד, תעזוב אותי משטויות, תעזוב אותי ממלחמות, אבל הפוטנציאל הזה קיים. כי אם הוא היה קיים עם 600 עובדים בשדה התעופה, שבאמת זה מאוד נקודתי, ואתה סוגר את המדינה, וגם אם אתם זוכרים שלא שילמו פה משכורות לרשויות המקומיות, וההסתדרות הכללית אימה הרבה שבועות שהיא תעשה פה שביתה, תמיד שאלו, מה, ומה עם נתב"ג? אז בסדר, יש שביתה, אבל מה עם נתב"ג? נטוס, לא נטוס? זה מה שמעניין. לכן זה היה מוקד כוח חזק, כי אנחנו עברנו את בית הדין ערב לפני, בית הדין הארצי לעבודה, אנחנו, זה קרה אחרי בית הדין הארצי, שקיבלנו את ההוראה לחזור לעבוד, עדיין לא היינו מוכנים לחזור לעבוד, אלא אם יבוטלו צווי הרחקה. אז אנחנו עברנו והגענו, בשישי בערב דרך אגב, דיברנו בערוץ אחד, עמי דיבר ביום חמישי, אנחנו מדברים, רביעי התחילה השביתה, ונסתיימה בשבת לפנות בוקר של יום ראשון. עמי דיבר בלונדון וקרישנבאום, שהם לדעתי בפריים טיים מדהים, נתן אני חושב חיזוק יפה מאוד לשביתה, בגלל, אני חושב מבחינת התקשורת. מאה אחוז. אוקיי, שביתה עצמה. ואנחנו הגענו לבית הדין לעבודה ארצי. בית הדין ארצי לעבודה הגיעו כבר שלי חימוביץ' ויורם ארציאנו, וכל מיני אנשים שרצו מהשביתה, ואני חושב שבכל השביתה רואים את זה, מישהו מצפה לגזור איזשהו קופון. אולי יהיה לי איזה רווח אם אני אתחבר פה לקוחות של החבר'ה, ואם אני אצליח להבטיח משהו שגם יצא לפועל, אז אני כובש את עולמי. אז ירום ארציאנו הגיע, וירום ארציאנו דרך אגב גדל בלוד.
אם אני לא טועה, הוא תושב לוד, והוא מכיר את הרבה מאוד מהחבר'ה שעובדים. כמובן, אנחנו בכלל לא רשאים לדבר. מי שדיבר בבית הדין זה עורך הדין של ההנהלה וההסתדרות. ההסתדרות היא הגוף היציג שלנו. למרות שאנחנו יודעים שהוא מייצג באמת את הוועד הכללי, שהאינטרס שלו הוא האנשים הקבועים. לא, אנחנו, הם הגוף היציג החוקי שלנו. מדוע? אנחנו משלמים דמי חבר, אנחנו שייכים להסתדרות. כמובן שאתה יכול להגיד, אני לא רוצה שדמי החבר יעברו, אבל דמי ועד כללי אני חייב לשלם, כי זה החוזה שלי בשדה התעופה, גם בתור עובד הרעי. אבל לפני המשפט, אם הייתה שיחה? בדיוק. כן, ההסתדרות התנערה מהעובדים, אמרה, אני לא יכולה להשתלט עליהם. עובדים, ככה היא אמרה, אני לא יכולה להשתלט עליהם. זה גם התנערות מצד ההסתדרות, וזה גם נכון, דה פקטו, הם באמת לא יכולים להשתלט עלינו. משום שאותנו אי אפשר לקנות עם כלום, אנחנו עובדים הרעים. זה לא עובדים שההסכם הקיבוצי שלהם מעוגן, ואנחנו יודעים שיש לנו מה להפסיד. אין מה להפסיד. יש את העבודה, אנחנו יודעים שאנחנו עומדים להפסיד, כי הורידו 180 מכתבים. מה שעכשיו אנחנו עושים, זה באמת כבר לא מעניין אם ההסתדרות מבטיחה לנו הבטחות כאלו או אחרות. אבל בבית הדין, ההסתדרות עומדת מול השופט, או אנחנו. אבל, מטוב ליבו, אב בית הדין הוציא את עמי מהעולם, כי עמי היה כל כך נסער, שרק מהקולות... כן, הוא דיבר בכוונה, והקולות שהוא הוציא, זה הספיק לסיבד להגיד, אדוני הצעיר, תצא בבקשה החוצה. וזה היה בעצם איזשהו תכנון, כי גם עמי כבר איבד את הכל, ונפשית היה לו מאוד קשה, ואנחנו תכננו את זה ככה, שישאלו מי פה מהעובדים רוצה להגיד בעצם מה אתם רוצים, ואני עליתי לדבר. ואני אמרתי לסטיב אדלר את כל מה שכתוב גם בפרוטוקול שאתם יכולים להסתכל בו באינטרנט. אחר כך גם ניגע על איך השביתה התגלגלה אם אתם רוצים לוועדת הכלכלה. אני חושב שיותר חשוב... כן. העניין של כלכלה... אוקיי. אנחנו, כשאנחנו הצגנו קו, קודם כל אני חושב שהקו שהוצג, הוצג באופן מאוד אמין, גם לעובדים החדשים ביותר, ואמרתי לכם כבר שהם היו הרוב מבחינת העובדים. זאת אומרת, בלי העובדים החדשים לא היינו יכולים לעשות שום דבר. והסולידריות הייתה כל כך חזקה שאנחנו התחננו, איבדנו את הכל, גם בגלל שאנחנו התחננו לאנשים שיבינו שהיום אנחנו הולכים, מחר הם ילכו. אף אחד פה לא יקבל טובות הנאה, כי הוא ישתף פעולה עם ההנהלה. וזה כל כך, אני חושב האנרגיה שהעברנו, הייתה כל כך אמיתית, והאמינות שלה הייתה כל כך גבוהה, שהעובד שעבד שבועיים, האמין. האמין שיומו יגיע, והם ידעו שיומם יגיע, כי כשהם אמרו לנו, באמת אנחנו חתמנו על חוזים די עזויים של 7 חודשים, והיו כאלה שיחה גם שחתמו על חוזים של 30 שנה, שבתור אנשים עם אוריינטציית... תעסוקה של משוחרר מהצבא שנה, הוא כבר הבין שאם אני חותם על חוזה עבודה של 30 שנה, משהו פה לא בסדר, במקדונלד אני אעבוד יותר זמן. ובאמת, תמיד המוקד של ההנהגה עבד. זאת אומרת, באו לעמי, באו אליי ובאו לעוד 8 אנשים, ובאו למוקד של המנהיגה של הבנות במודיעין והמנהיגה של הבנות בניקיון. היינו מאוחדים. זה הסוד של השביתה. בהנחה שבית הדין, נניח באופן אוטופי, היה נותן לנו לשבות, זה רק בגלל האיחוד. האחדות הזאת, לדעתי, גרמה לשביתה להגיע למצב הכי גבוה, שבסופו של דבר נשבר על עניין חוקי. היו 600 עובדים שנותקו, כמה? 600 עובדים הרעים. כל העובדים, כן. עשרה אנשים. כן, בערך 10 אנשים. שרי שרות, הרשימות של הטלפונים. האמירה הגורפת שאמרנו לכל סקטור, כי הבנות של המודיעין הן בנות של המודיעין, והבנות של הניקיון הן בנות של הניקיון, כל אחד עסוק עם החבר'ה שלו. הדגשנו, לי היה את הטלפונים של כל ההנהגה של הסקטורים, לעמי, לשלומי חולי, לקובי טולדנו, לאנשים שעובדים איתנו, זה אנשים ש... סליחה, שחר חולי. ויש אנשים שציינתי שהם כבר לא עובדים כי הם פוטרו. אנחנו החזקנו את זה באחדות,
בכל רוח, חשוב לשמור על כל רוח. אני חושב, היו אנשים שרצו להתפרק גם מבחינת השפה, גם מבחינת ה... לא ביקשנו שידברו גבוהה גבוהה בתקשורת. אנחנו ביקשנו מאנשים שיבטאו רגשות, רק שישמרו על שפה נקייה. על שפה נקייה. והיה בן אדם שבאמת דיבר תמיד, תמיד, תמיד מהלב, אם אתם זוכרים אותו, כמו אבי טאו, הוא עובד, בן למשפחה שקולה. אבא שלו היה חבלן בהנדסה, עלה לזה מוקש, והוא תמיד הדגיש את זה. אני בן למשפחה שקולה ומקבל פה מכתב פיטורין פעם שנייה כבר, ומקבל שימוע פעם שלישית. הוא דיבר תמיד מהלב, תמיד ביקשנו מאחר ולדבר על שפה נקייה, ואם מישהו מקבל מסר כזה או אחר מהנהלה, שיודיע לנו, וזה עבד. כי לחבר אחד... לא, היו חבר'ה צעירים שהם צעירים גם בגיל, חבר'ה גם בגיל ושעובדים חודשיים בנדבג. כי אנחנו הבנו שבשביטה כזאת אתה צריך לתת כוח לצעירים, כי אם אתה תפעל באותה היררכיה, באותה שמרנות של סליחה אתה חדש, מה אתה פותח את הפה, פה אתה תיקשל. מי ששומר על ראש פתוח ומכניס את האדם הכי חדש שהגיע אחרי יום לעבוד, שירגיש שהוא חלק מאספת הירק, אז יש לך פוטנציאל להצליח. כי אנחנו הבנו שאין פה איפה ואיפה. פה אין פלבאים ופרטוריאנים. זה לא רומא. אנחנו מעמד אחד לגמרי, בלי קשר לוותק בעבודה. הוותק בעבודה שייך לדברים אחרים. במאבק ובמדיניות של הנהלה כלפינו, עובד שעובד 7 שנים, עובד שעובד חודשיים, דינו בסוף הוא אותו דין. הוא ילך הביתה. אם הוא יחזור אחרי 3 חודשים או לא, זה לא משנה. לכן המאבק, כולם הבינו, אלה שהיו ותיקים הבינו, אין מה להפסיד. אלה שהיו מאוד חדשים, כבר דיברו על זה, נדבג זה לא הכל, אני יכול לעשות עוד דברים, אני בחור צעיר וחזק. הבין שעל החוזה העלוב שהוא חתם, גם אין לו מה להפסיד. אז כל האינטרסים היו משותפים ואחידים. וכשאנחנו הלכנו כרוח, העבד איבד את השליטה עד כדי כך, שהוא הביא על חשבונו את האוטובוסים לכל העובדים שיסיעו אותנו לירושלים לבית הדין הארצי. עבד בסופו של דבר איפה שהוא ראה שאנחנו כבר לא נהיה בשליטה שלו, הבין את הכוח שיש פה להרעים, הוא כל כך פחד מזה שהוא התחיל מאחורי הקלעים לשתף פעולה. למה מאחורי הקלעים? כי אסור לו לעשות את זה באופן רשמי. אין סכסוך עבודה רשמי וההסתדרות לא מכירה בשום סכסוך עבודה, ולכאורה הנדבג עובד. אבל הוא מימן את האוטובוסים שלקחו אותנו לירושלים, וכל העובדים הגיעו, ללא יוצאים מן הכלל. ועשה את התרגיל ששבר את השוק? קודם כל היו 2 תרגילים. תרגיל אחד זה החוק, כי מבחינה חוקית, בואו נציין, שאנחנו הגענו למיצוי הגבוה ביותר ששביטה לדעתי יכולה לעשות במדינת ישראל, ואני לא ראיתי... עכשיו איך אתה אומר, האם יש אח ורע על השביטה או כן או לא? נזק, רבותיי. שדה התעופה היה סגור 70 שעות, אלא לבדה הפסידה $30 מיליון לבדה. לא כולל תביעות, היא הפסידה $30 מיליון, זה מתגלגל כתביעות נגד רשות התעופה, ככה זה עובד. לי נפגע משהו, נניח באלעל, הנה דוגמה שקרתה לפני יומיים, אישה הגיעה אחרי 15 שעות טיסה מלוס אנג'לס על מטוס אלעל, מי שפורק את המטוס זה הסבלים של שדות תעופה. ירד מעטה שמורידים כבודה בתבזורת, הכיסא גלגלים שלה שהוא כיסא חשמלי, מאות אלפי דולרים הוא עולה, צוות חדש, לא מיומן, הרים את המסוע, הסרט ענה, להוריד את הדברים ידנית, זה מטוס, זה ג'מבו, הוא מאוד גבוה, הכיסא כזה, מי שפעם ראה אנשים שנוהגים את עצמם, הוא כיסא ששוקל עשרות קילוגרמים, איך שהם העמידו אותו לקום, והוא התגלגל, אף למטה והתפוצץ. זו תביעה שמתגלגלת לאלעל, שמתגלגלת לרשות. אז הנזק שאנחנו עשינו, לא בעקיפין, באופן ישיר, היה $30 מיליון לאלעל, ועשרות מיליוני דולרים בתביעות שאחר כך היו על הרשות, שבבית הדין, זה היה האיום הראשון, שאיימו על העובדים, ופה התחילו האנשים ממש לפחד, כולל אני גם פחדתי, יש לי משפחה, יש לי ילדים, שאנחנו נהיה חשופים לתביעות נזיקין ישירות, מה שמך? שלום ניר. יש פה חשבון בבקשה $2 מיליון, תשלם אותו. למרות כל ההבטחות של הגופים החברתיים שיגיעו עורכי דין פרו בונו וייצגו אותנו, ודבר כזה לא באמת יקרה, אבל זה עשה את שלו, יחד עם החוק. כי סטיב אדלר אמר לכולם, רבותיי, אני דיברתי,
אני הצגתי את כל הנושא ואת כל העיקרון הזה, הפסול, של עובדים עונתיים, איך עונת תפוזים היא X ועונה בנתב"ג היא 12 שנה, הפירות מזמן הבשילו, נו תכניסו אותנו לעבודה. ואחרי הכל הוא סגנן את זה בסגנונו הדרום אפריקאי היפה, שזה החוק, ההסתדרות היא הגוף היציג, חתמו פה הסכמים מ-78, הם נעולים באיזושהי כספת שאי אפשר לשנות אותה, ואני אמרתי לכבוד השופט, זה שההסכמים חתומים מ-78, זה נועד כדי שיפתחו אותם מתישהו, וידברו על העניין. ואנחנו, כבוד השופט, עשינו צעד שמנסה לפתוח את ההסכמים האלה. בואו תגדירו מחדש את העבודה בנתב"ג. אף אחד לא... ואנחנו לא השתמשנו במילה קביעות, מדוע? כי אנחנו יודעים שאי אפשר לכפות על גוף, אנחנו באנו עם קצת ידע, ואי אפשר לכפות על גוף שיכפה על מעסיק, הסכם קיבוצי, אשתי יושבת פה בקהל, היא עברה משפט של 4.5 שנים, ברשות השידור, וגם היא נתקלה בעניין הזה של החוזים המיוחדים. אנחנו רצינו, ועמי תמיד הדגיש את זה, כדי שהחבר'ה יבינו על מה אנחנו נלחמים פה, רצינו להמשיך לעבוד, ולהגיד להנהלה, בוא נשב ונדבר על איך נמשיך לעבוד. וזה מה שאמרנו בבית הדין, ובסופו של דבר שהתחילו לשבור את ה... אני לא יודע אם לקרוא לזה את הסולידריות, הנחילו פחד. שעבד טוב מאוד, ועשו עוד כמה טריקים, סטייל שוחד, שאני אסביר לכם איך עשו אותם, לכל מיני אנשים שהפוטנציאל שלהם, אם אמרתי לכם בהתחלה, שהיה להם פוטנציאל, זה בדיוק האנשים האלה, שהם סחפו עכשיו את הצד. לא, מה שקרה בפסק דין, אמרו להסתדרות, תשתלטו איך שאתם חושבים, תגידו לוועד, אדון פנחס עידן, שהיה בקהל של באולם בית המשפט, אתם תמצאו את הדרך להשתלט על העובדים שלכם. אתם מקבלים ארכה של שבועיים במכתבי הפיטורין, אתם תעשו שימוע, בשימוע נא לנהוג בכובד ראש, לשקול כל איש לגופו של עניין, כל מקרה, מהו. אמר לי, אדוני הצעיר, אתה מדבר יפה מאוד, אולי תלמד משפטים. זה מה שאמר לי, סטיב אדלר. אמרתי לו, כבוד השופט, תן לי להמשיך לעבוד בנתב"ג, אז אולי אני אצליח לממן את עצמי בלימודי המשפטים. ואמר לי, שמה שרון, אלה החוזים, זה מה שהוסכם בהסתדרות, ובאמת הייתה הרגשה שזאת הייתה השביטה שלדעתי בשנים האחרונות הכי הרבה אימה על יחסי העבודה במשק, לו היה בית הדין מקבל את השביטה, כי שדה התעופה היה קורס לגמרי, היה קורס, והמדינה הייתה באמת לדעתי מאבדת שליטה. ופה היה את הקטע שחלקנו רצינו להמשיך בשביטה. חלקנו אמרנו, אנחנו הרבה גדול אמרנו, בואו נלך לכותל ונתפלל. רצינו לעשות אקט. אקט של המשך השביטה, כשאפשר להגיש את השובק, אז כולם נמצאים בכותל. כן. נמצאים בכותל, כלומר לא בכותל פיזית, אבל שילכו לחפש, כולל היה אחד שאמר, אבל אני כבר התפללתי היום, והיה צריך להסביר לו. אז נתפלל עוד פעם. ובאמת אדון מרציאנו, חבר הכנסת יונה מרציאנו, שבאמת בהתחלה אנחנו מאוד אהבנו את העזרה שלו, ואנחנו התארחנו אצלו בכנסת, והוא הבטיח הבטחות, הוא בעצם בטריק פוליטי, הבטיח שיהיה בסדר, כי אנחנו לא קיבלנו את פסק הדין אחרי הדיון, השופטים הלכו להסתודד להם, ויונה מרציאנו הלך עם הרבה רעש, והוא גבוה והיה מאוד נחמד איתנו, אמר חבר'ה, יהיה בסדר עם פסק הדין, בואו נלך, אל תלכו לשום כותל, בואו נחזור לעבודה, יהיה בסדר. וכל מיני אנשים שאנחנו חשדנו שיהיה איזשהו פוטנציאל, הם לא רבים, הם מעטים מאוד, אבל מספיק אחד כזה, שיש לו קצת קריזמה, הוא יכול ליצור בקיעים מאוד גדולים בשביטה שקורית, בייחוד אם הוא גדול, 2 מטר כזה, כמו אדוני בנימין. כן, זה לא קשור, זה לא עניין שלנו. קיבל כל מיני הבטחות, קיבל כל מיני טלפונים, ואז הוא התמסמס עם עצמו. חבר לא צריך לעשות בלגן, בוא נחזור לעבודה, ואחרי שקיבלנו את פסיקת בית הדין, שאנחנו צריכים לעבוד, לא ויתרנו,
ואמרנו להנהלה שאנחנו לא חוזרים לעבוד, כי אותם חבר'ה שקיבלו צווי הרחקה לא קיבלו ביטול. הם קיבלו צווי הרחקה משדה התעופה, זאת אומרת, כאילו קיבלו במכתב פיתורין, אתם פה מהחלק של ההנהגה הפוטנציאלי למופרעות. ואנחנו אמרנו, אנחנו לא חוזרים עד אשר יבוטלו צווי הרחקה. ורק לפנות בוקר של ראשון, בבית הדין, לאחר הדיון בבית הדין. לא הצליחו שם להשיג צו דין חד משמעי נגד השביתה, השביתה נמשכה, אבל ביקשו בבית הדין המחוזי שנעשה הפסקה בשביתה, כאילו, של רצון טוב עד לדיון בבית הדין הארצי, כי בית הדין המקומי לא הכריע, העביר את גלגל את הכדור הלאה. ואז ביקשו מאיתנו לחזור לעבודה, זה היה יום שישי או יום שבת לפנות בוקר. אנחנו הודענו שאנחנו לא חוזרים לשביתה עד שלא מבטלים את הצווי הרחקה, את הצווים האלו שאוסרים על אנשים בכלל שלא יכולים לעבור דרך מחבר. בערך משהו כמו 5 לפנות בוקר הגיע אישית מנהל השדה על הברכיים וביטל את הצווים, זה פחות או יותר. כן, והעבודה חזרה, ובאמת כנזק, אני מזכיר, חודש לאחר מכן הגיע הפרדה לשלום. אני לא מבין משהו, זה לא הפרה של... זאת אומרת, זה לא... אם סיב אדלר אומר שאתם צריכים לחזור לעבוד, אם המחוזים בקשת לחזור לעבוד, אנחנו ממשיכים לשבור. התשובה היא... ארצי. כן, גם התשובה היא, פעלנו בהתאם לחוק. אני חושב שכל ההרצאה פה במגבלות, העובדה שזה מוחלט, מסבירה לכם שזה לא היה לגמרי חופף את החוק, השביתה של השבעים שעות. כי אנחנו ככה הבנו ששביתה לא באמת תצליח לגרום למשהו, אם היא תהיה מאוד סטרילית, ותהיה על פי החוק, ואנחנו נמשיך לעבוד ונדבר על הדברים, צריך לצערנו, אבל יש פוטנציאל מאוד חזק, שבאמת לא ממומש כמובן בארץ לדעתי, אחרי שראינו את זה בנתב"ג, יש פוטנציאל עצום לעובדים בכמות מסוימת, שיכולה לגרום נזק, כי רק כשיש נזק מדברים, כמו בצבא, פקודות יכתבות בדם, גם אם אמרנו, עד שהוא לא מת, לא כתבנו פקודה, וככה זה עובד. ונתב"ג הוא מקום מרכזי, כואב בתודעה של הציבור בכלל בארץ. הוא לא מקום שכוח אל בדימונה, שמי כבר שומע מה קורה. כולם נפגעים אם נתב"ג לא עובד, והחלטנו שזה מה שיקרה. כי ידענו שהכוח שלנו גדול יותר אפילו מהכוח של הקבועים. כי לנו אין מה להפסיד, מי קטן ועד גדול. ואנחנו במספר המונים. ועל על, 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 על הגב שלנו בעצם העבודה בנתב"ג מתנהלת באופן תקין. כי אם נעשה סטופ, רק נלך לשתות כל הרעים, והקבועים יצטרכו לעבוד במשמרות סביב השעון, בתפוקה מלאה של כל כוח האדם הקבועים, עדיין הם לא יחזיקו את שדה התעופה. שדה התעופה במהות שלו בנוי ככה שהוא נשען על כוח העבודה הרעי לתפעול התקין שלו. לכן הצלחנו לעשות כזה נזק וכזה הד. אבל כמובן שזה הגיע לנקודה שבשביתה ידעו אנשים שהם יקבלו תביעות נזיקין אישיות, ובאמת ציטטו את החוק הזה כדי שנבין טוב מאוד במה מדובר. גם אני פחדתי, כן? אני מודה. אז איך הדברים בעצם, איך העניין יסיים? היה סיב אדלר אמר לכם אנחנו צריכים באמת להזכיר שהתוצאות של השביתה, לאחר שבועיים שעשו שימועים לכל האנשים, במקום 180 איש שהיו צריכים ללכת הביתה, הלכו 70. זה בכל זאת כמות לא מבוטלת של משפחות. 70 אנשים יש מאחורי משפחות, אנחנו מדברים על תא משפחתי, זה 300 איש שהמשיכו לעבוד. היה הסכם שהוא היה הסכם ג'נטלמני, אבל אנחנו בסופו של דבר ראינו אותו חתום של ההסתדרות והנהלה, שמי שישאר אחרי הפיתורים יקבל הערכה עד שנת 2007 שהסתיימה לה לפני חצי שנה, ובאמת מי שהגיע מהוותיקים לסוף 2007 קיבל גם הערכה לשנת 2008. הם חזרו בחורף האחרון לפני חודשיים, הם חזרו על טריק מאוד מעניין, עמי. הם פיתרו את האנשים שנשקו לשנתיים. מי שהגיע לשנתיים לא פותר, מי שנשק ככה בנשיקות קטנות לשנתיים פותר, ובחיבוקים קטנים בקליטה קלטו אנשים. קלטו המון אנשים. ואני רואה אותם כל יום, כי אני עובד בשדה התעופה עכשיו. איך האווירה עכשיו של העובדים? זאת אומרת, יש, אתה
אני יכול להגיד לך שאווירה, לא, אני עובד צמוד לחבר שלי, אני עובד פשוט באלעל, בעבודה שהיא דומה לא לעבודת הסבלים, אלא אני עובד איתם בצמוד בעצם. אפשר אצל העובדים בעצם כל הסיפור הזה עכשיו? האווירה היא, אני מצטער שזה אולי קצת עולה, סליחה, זה לא תומס מור פה, ואין פה אוטופיות, שדבר כזה לא יחזור, בנתב"ג. אני לא יודע למה, אני חושב שכשהבינו בבית הדין הארצי שזה כוח הרבה יותר גדול שקשור בכלל, אם תלכו להיסטוריה, וזה לא לקורס הזה או לא לשיחה הזאת, אני חושב, זה קשור להיסטוריה של ההסתדרות, זה קשור לכוחות, לכוחות הפועלים, תרצו כוחות הרשע של היחסי העבודה במשק משנת היווסדה של המדינה. אנחנו הגענו לנקודה שנגע בשביטה בנתב"ג לכל מה שקורה ביחסי עבודה במשק באופן גורף. זה לא היה משהו נקודתי. בגלל זה אנחנו יודעים שדבר כזה עוד פעם לא יקרה, כי קודם כל, הרבה מאוד אנשים שהיום עובדים בנתב"ג באים לעבוד בידיעה שהמקום לא מבטיח כלום, בידיעה שאני סטודנט, וגם אם אני עובד בסבלים, זה יכול להיגמר בעוד חודש. מה שקורה, שכמות העובדים הוותיקים שהיום נשארה בנתב"ג אחרי הפיתורים, אחרי הניקיונות, מסתובבת סביב 30 ומשהו אנשים. זה המספר, רבותיי. מה-600 הרעים היו ברובם עובדים חדשים בין שנתיים לשלוש. היום סך העובדים שעובדים מעל 4 שנים או 5, עובדים שחוו את השביטה היום הם פחות מ-100. פחות מ-100 איש. ואם איזה חוויות הם שרו בערב? שהיום הם יודעים... לא, קודם כל העריכו לאנשים מחוזים, עדיין מצפים לקבל איזושהי קביעות, כי פיתרו, בסופו של דבר, אם אתם זוכרים, פיתרו את גבי אופיר, לא משנה אם זה בגלל בטיחות טיסה, או בגלל דברים, עדיין יש נקודות של אופוריה בשדה, ואולי יהיה פה באמת משהו. כי עובדה, העריכו לאנשים עד 2008. אני לא ביניהם, אבל העריכו לאנשים. אז אני אומר את זה באופן הכי ישיר. זה לא קשור לאומץ, זה קשור לאנשים הם ריאליים. אין להם את הגדודים לייצר שביתה כזאת. אין. למה אפשר להתאגד בהתארגנות ארגון עובדים אחר ולא דרך ההסתדרות? לא, אני לא אומר שאין פוטנציאל, אפשר, אבל אתם מדברים על השטח. אני אומר לכם מה קורה בשטח לאנשים שעד היום הולכים למטוסים, מעמיסים וחוזרים חזרה למועדון. הרבה אוויר יצא, באופן טבעי, אנחנו בני אדם. אוויר מהמפרשים יוצא אחרי מלחמה כזאת, מאבק כזה, הוא מנקה אותך, הוא משחרר אותך מהרבה אנרגיות. צריך לעבור את זה כדי להבין את זה. זה משחרר מאנרגיות. זה כמו אדם שחוזר ממלחמה, ניצל, ואומר, אני צריך לעבור את זה עוד פעם. א', מדובר באנרגיות, מדובר בבני אדם. עכשיו, הלך הרוח, האנרגטי, שהיה בשנת 2006, אחרי המלחמה, שאנשים הרגישו גם כאלה שהיו במילואים ועומדים לקבל מכתב פיתורין, כאלה שעובדים כבר 8 שנים ומבטיחים להם מבטחות והם לקחו הלוואות ביעב ואומרים עכשיו אני הולך להפסיד את הכל, הלך הרוח היה אחר. בעצם איפשהו השביטה בהתמוססות באופן טבעי גרמה לזה שניקו את השטח מבחינת אנרגיה. אותם אנשים שחוו את השביטה היום, כשאני שואל אותם, ושאלתי את זה לפני כמה ימים, אחד מהחברים, מה נראה לך, היום אפשר לעשות משהו בסדר גודל כזה? באנרגיה של התשובה, אתה רואה כבר שאין לו כוח. לא, נראה לי שלא, אני אומר תודה שעוד יריחו לי חוזה, יש לי 3 ילדים בבית, אני רוצה לשרוד, להרוויח כסף. יש אפשרות אבל לשנות את העניין הזה? זאת אומרת, מה ההבדל בין רשות התעופה לרשות? לא, קודם כל, תמיד אני חושב שהפוטנציאל לשנות הוא בפוטנציאל של הגוף והכוח. זה מסוג הדברים שלדעתי, שינוי, בסופו של דבר, הוא מספרי. מקום מרוחק בדימונה, או גוף מול רשות השידור, שאפילו את רואה איך האינטריגות בפנים, כל עוד אין אחדות בין הגופים, אי אפשר להשיג משהו. למה אנחנו צריכים במשפט ואתם לא זוכרים? כי המשפט שלכם היה, אם נגיד פה לחברים,
על משהו שפעלו כנגדכם לא חוקית, ולכן הצלחתם, בנתב"ג, חוקית, מעסיקים אותי, עונתי 5 שנים. אתכם העסיקו לא חוקית בחוזה של פרילנס, שהוכח כלא חוקי בעליל. ולכן אצלכם במשפט אמרו, ואני אומר פה לחברים, זו דוגמה למקום ציבורי, שבו בית המשפט אמר למעסיק, אתם לא יכולים להעסיק את האנשים האלה בחוזה הנוכחי, שהוא לא חוזה, הוא איזושהי בועה, תעסיקו אותם אחרת, בנתב"ג מעסיקים אותך חוקית, אתה מקבל יופי של משכורת, ואומרים לך מראש, אתה הראי, תדע לך, תכנן. לפי החוק מסתבר שההסתדרות חתמה על זה בשנות ה-70, שיכולה להעסיק עובדים הרעים עד 5 שנים, זה תופס גם לאלעל, עד 5 שנים הזה, 5 שנים הוא דבר מפורסם מאוד. זה שבגלל כל מיני תרגילים הרשות שינתה, כדי שלא תהיה חשופה לתביעות של קביעויות, אז היא שינתה את החוזה עד שנתיים, ואת החוזה של 5 שנים ברוטו, כן? כאילו זה איזשהו סוג של שכר. אתה יכול במסגרת 5 שנים להיות מפוטר 200 פעם, אבל אם בין 2002 ל-2007 סיימת 5 שנים, לעולם כף רגליך לא תדרוך פה, כי כבר מצית 5 שנים בחייך איתנו. והשינוי צריך להיות שינוי לדעתי במקרו, מבחינת כל המדינה, מבחינת הרבה מאוד מגזרים, כי כל פעם שמגזר אחר רוצה להשיג משהו, אז אין העדה של הציבור, אין סימפתיה, אתה רוצה להשיג לעצמך עוד תנאים. כשיבינו במדינה שיש את הפוטנציאל הזה שאמרתי, שנניח מחר כל העובדים הרעים, לא משנה איפה, מפסיקים לעבוד, הם חולים, סליחה, הם הולכים לסרט, המדינה תעצור בלי ההסתדרות. עכשיו, אלה תודעות כוזבות שקשה לשנות, אנחנו מדברים על זה כל הזמן, איך נשנה תודעה כוזבת? אנשים בנתב"ג אמרו בהתחלה, אתם חושבים שזה היה סטרילי? אמרו החברים, איך אתם תשביטו פה את הכל? זה הוועד הכי חזק, זה פנחס עידן, הוא ישבור אתכם אחרי 2-3 שעות. אנשים לא האמינו בהתחלה שפה השדה ייסגר ויהיה נזק עצום ויהיה כזה הד תקשורתי. בעובדה זה הצליח. למה לא תבעו אתכם נזקים? כי בית הדין אמר, אנחנו הגענו לבית הדין, אחרי שבית הדין המחוזי הסכים לנו לעבודה למרות החוק. הוא נתן הרשאה להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים. נגרם לכם נגרם נזק כספי, הסיבה הלגלית היא פשוט כי הרשות כנסה, עשו כשל עונש. כן, אבל למה כנסו? אם הם היו רוצים ליצור איום בכלל על המשק ולהראות הנה טובים עובדים במיליון שקל. יכול להיות שפחדו שבמצב של אנשים באמת אין מה להפסיד, שטובים בן אדם על 2 מיליון דולר, אז הוא חוזר. אני חושב שאני לא משפטן, אני לא יודע כמה שיניים יש באמת לחוק באופן יבש. מה היה לו באמת האנשים היו נתבעים? יכול להיות שעורכי דין יכולים להראות גם שהחוק לא בדיוק כזה, אבל את אפקט הפחד זה השיג.